בחמישייה של ראשון לציון, ניצן חנוכי, אדריאן יוצר, עמית בן דוד, אור סולומון וג'וליאן רייט, עם השלישייה הישראלית, זו החמישייה של רוני בוסני. זו החמישייה, ובעצם זו החמישייה שנוצאת בשיא הנטל. יכול להיות שהוא היה צריך להתחיל היום דקה או שתיים לתת מנוחה לאחד מהם, גם אולי כדי להכניס איזה שחקן אחר לחמישייה, אבל מצד שני הסיכון הוא, במשחק האחרון הוא הוציא את יוטר ל-50 שניות, ועלה לו ב-10-1 לטובת אילן. עמית בן דוד, צביקה, אנחנו דיברנו עליו גם בפתיח שלנו, היכולת שלו גם להגיע, דיברנו על זה גם בחמישיות, להגיע במאני טיים ולספק את הסחורה, פקטור מאוד מאוד חשוב במשחק הערב מבחינת רוני בוסני. הוא בחור שקט, הוא בחור שלב, הוא מספק את הסחורה בכל קבוצה שהוא בא, בכל מקום, מה שצריכים ממנו לעשות, מהספסל, מהחמישייה, מאיפה שהוא רוצה, זה האס שלהם. השלישייה שתשפוט את המשחק הזה, גילי כהן, עומר אסטרון וכפיר מואלם. כמה מילים פה על האווירה, צביקה, ממש... תשמע, כמו שצריך להיות. הפלייאוף, צבעים, רעש, תופים, מצלתיים, בלונים, ילדים, ילדים. שיהיה חגיגה, גם באו הרבה יפה מראשון, תראה, לבוא לאילת מראשון זה לא זה, באו באוטובוסים. באו איזה, אתה יודע, 200 איש לפחות. כן, ובכלל יש חגיגה פה באילת, הרבה אנשי ספורט פה. נכון, בגלל המחוזיאדה. ושמח, כל העיר מדברת על המשחק הזה, הסתובבתי קצת ברחובות היום, בסביבות שעות הצהריים, יש תכונה, אנשים שלא הצליחו להשיג כרטיס, יושבים בבית, לצפות בנו. כן. זה יפה ומחמם את הלב. כיאה למשחק חמש, ככה אנחנו אוהבים את זה, ככה זה צריך להיות. אנחנו מסתכלים קצת על הסטטיסטיקה, כאמור רק משחק אחד, משחק חמש אחד, מסתיים בניצחון הקבוצה האורחת, זה היה הניצחון של גלבוע גליל בחולון, בעונת 2008-2009. במשחקים האלה, אתה יודע, כדרכם של משחקי חמש הולכים צמוד בדרך כלל. אתה עובד כל השנה בשביל בית דיון. בשביל לנצח פה ראשון צריכה להיות פי כמה יותר טובה. אילת יהיה עליה לחץ, אבל יש לה גם קבוצה טובה יותר. אבל ראשון צריכה להיות בשיא בשביל לנצח פה. הלוואי אם תעשה את זה, אין לי שום תלונה. מי שינצח, רק שיהיה משחק טוב ומעניין. יש לנו ארבעה מאמנים היום, גם בוסני שמצטרף יחד לדרוקר ולפרנקו. רק עודד קאטה, שהוא היחיד מבין ארבעת מאמני הקבוצות שמשחקים היום, שאימן במשחק חמש וגם ניצח פה. לא יודע מה זה אומר, מה שלנו זה אומר שהכל עכשיו בטל ב-60, יש לנו 40 דקות של כדורסל לפחות. משחק בפני עצמו, אין קשר בין מה שהיה אז. אכן כן, משחק מספר חמישי, הוא מכריע, בכתום, ראשון לציון, הפועל פתל אלת בתחלת, המשחק הזה יוצא לדרך, עמית בן דוד עם הכדור הראשון. סולומון לחנוכי, רייט. סולומון עם התנועה לסל, שניים עליו, משחרר זריקה לא טובה, יותר, לא מצליח לתקן, אבל הכדור חוזר אצלו. גם הזריקה הזו הולכת החוצה, לריו בנון. יותר היה צריך להוציא את הכדור החוצה. לריו בנון מוריד את הריבאונד ונותן לסקוואר לנהל את העניינים. טוב, המצ'אפים, אותם מצ'אפים, כן. רייט, רייט מתחיל הול הופסון, סולומון על... סולומון על טילמן. כן, על טילמן על עמדה 4. והנה אילה יולמן, 4 שניות תזרוק, 3, 2 שניות, חייב לשחרר זריקה, לא עושה את זה בזמן. 24. הוא לא ידע בכלל שהוא על השעון. התקפות מוזרות ראינו עד עכשיו. אחת תחת לחץ את שעון, אחת החטאות תחת ריכוז. סולומון הלך לתוך הסל לכתי, ואז יותר לקח שני ריבאונד התקפה, אבל הוא לא הצליח לסיים, זה לא מספיק קרוב לסל, היה צריך להוציא החוצה. הנה הלחץ שאילת מנסים לתת, אבל זה לא מספיק לחץ. מחנוכי מוביל את הכדור בקלות. מחפשים נקודות ראשונות. הכדור אצל חנוכי, יותר, חצי מרחק, לא מסתכל על הסל בכלל. עכשיו אתה כן. סולומון לרייט, בן בחותך. רייט ינסה לעשות את זה לבד, זריקה קשה, הולכת לא טוב. אולמן על הריבאונד. תשמע, בינתיים יש לחץ על הגארדים, וכאשר כדור הולך ליוטר, וכדור הולך לרייט, הם די לבד. יש לחץ, נקודה. אופסון, שניים עליו, אין עבירה. יש כדור של חנוכי, עכשיו שלושה לשניים. סולומון לבן דאב על סקוור, שם שם את היד בין לבין, ומוציא את הכדור לאאוט. צביקה, משחק מספר חמש, עזוב, יש קצת לחץ, קצת הידיים רועדות.
ברור, הכל לגיטימי. היה 3 על 1, סולומון היה צריך לתת כדרור אחד, למשוך את סקוורר אליו, לא לתת לו להיות בין שני שחקנים, ואז לתת את הכדור ללאף לבן דוד. איזה כדור יוטר נותן לסולומון, ויש נקודות לשלום במשחק. יופי של חיתוך של סולומון. נועה בלי כדור, ויוטר מספיק חכם בשביל למצוא אותו בין שני מגינים לשתיים ראשונות. הנה סקוורר. מוצא את עצמו פנוי, זורק ומחתי, אולמן על הריבאונד, נשאיר לאופסון, שתי נקודות קלות. גם כאן מסירה של גבוה לשחקן שינה בלי כדור. כן, אבל כאן ראשון הפתיע את עמדת הריבאונד בגנה, וזה אסור לה. חנוכי. אופסון ככה נותן לו את הנעלות הזאת, השקטה, לעשות מה שהוא רוצה פחות או יותר, והוא מוצא תחת הסל. שחקן שילך לעבירה, ואופסון הרבה תלוי בשחקן הזה, הוא פה לא לוקח שבועים, עושה כאן איזשהו מין מיני דנק ולשים שתי נקודות לאט לאט להיכנס למשחק. אדריאן יוטר מהמצטיינים של הקבוצה בכתום במשחק מספר 4 עם מספרי C בקריירה, מוכיח משחק אחר משחק איזה כוח הוא תחת הסלים, וכשהוא קולע גם טוב מן הקו הקבוצה שלו מרוויחה, כי הוא הולך לסל, אלא הולך לזרוק מקו העונשין הכי הרבה בליגה, כמעט 8 פעמים בממוצע למשחק. גם השנייה של יוטר נכנסת, 4-2 רשלט. סקוורר, הנה אופסון, הנה המצ'אפ שביקשתם לראות. אתה יודע מה המצב פה, שסקוורר עושה חסימה בפיק אנד רול לאופסון. מחתית השלשה הזו, יוטר על הריבה. די דומה למה שנעשה היום ב-NBA. הפיק אנד רול, החסימה של השחקן הנמוך. הנה בנדה הגיע. בנדה הגיע, כאילו לא עברו שלושה ימים. כן, כאילו לא נסו פה חצי מדינה. כאילו אנחנו במגרש בראשון. בדיוק, שלשה בקור רוח. 7-2 לתורים. ההגנה של אילת היא לא טובה בינתיים, והיא לא מה שהבטיחה. סקוורר, קצת תקוע. ראית איך חנוכי סוגר את אובנון. כן. ורייט סוגר את אופסון. הנה אופסון עכשיו מול רייט. שבע לזרוק בהתקפה הזו, טילמן מחפש את הולמן, היא עושה את זה לבד, טילמן, מה יוצא לו מהיד? הסל לא יודע. הוא פשוט ברח לו. זה היה זריקה לסל. אז פנדה רואה את המטר, מטר וחצי, שומרים, לא מבין, לא מכבדים את היכולת של השחקן הזה, והוא באין מפריע. משחיל רק רשת. הכדור עכשיו אצל אור סולומון. רייט, רחוק מן הסל. חנוכי. שוב, השעון יורד לו עוד שש לזרוק. חנוכי לא מצליח להשאיר כדור. הוא לא הסתכל על הסל. עכשיו שניים על שניים. טילמן מול רייט. לא מצליח לשים את הנקודות האלה, אבל אובנון משתלט על הריבאונד. משחרר את סקוורר לשלוש. בחוץ. אפיק ניסים צריך להגיע למגרש. אפיק ניסים צריך להיכנס למגרש. אז הנה זה קורה, שמע אותך קטש? לא ראיתי. הוא די קרוב אלינו עודד. כן. אפיק ניסים ייכנס להזדמנות, סולומון מחתית השלשה הזו, משחק עצבני. שני הצדדים. לריו בנון. גם הוא יום אסל יום בסל מבחינת היכולת. מנסה זריקה בכוח, יש לו נקודות! והולך לזרוק לריו בנון. כמה זה חשוב לביטחון של קלאי שהזריקה הראשונה נכנסת. זה עבירה של חנוכי. אז הנה החילוב, אפיק ניסים נכנס על חשבונו של סקוורר. אומר קאטה שאת שתי הזריקות החופשיות שסקוורר זרק והכתי, אולי אפיק ניסים ישחיל. אפיק נחשב לקלאי עם אחוזים טובים יותר מחזקל סקוורר. חילוף אוטומטי שבדרך כלל קאטה שעושה בין השניים הללו. לריו בנון מחתים מן הקו. אקס מכבי ראשון לציון לריו בנון מגיע לקבוצה של קאטה שבמהלך העונה לחזק אותה, וזה משאיר את דיון דאוול על הספסל. כן? בנדה משאיר ליוטר בתוך הצבע, מעיף לפינה לסולומון, כדור קשה, מחזיר לו סולומון, יוטר תקוע שם. כן, נכון. וצועד. הוא היה צריך לעלות תקן אחרי הצעד הראשון. הוא עשה פייק, צעד, הוא רצה לעצר פתאום, הוא כבר לא יכול. הרים את רגל הציר, וזה... תוך כדי התנועה של הצעד וחצי של הרגל ציר של המוב. הוא סגר את הסיפור. סקוטי אופסון. טילמן.
רובנון שוב מרגיש בנוח, עולה לג'אמפ שתי רגליים, מחתיק יותר על הריבאונד, מעיף לסולומון כל הדרך, איזו חתימה של אילה אולמן! לך מפה, הוא אומר לו. אופסון, אובנון, מקפיץ את השומר שלו ויורש לשעה, ופוגע לרי אובנון, שוויון. סולומון צריך ללמוד, הוא לא היה צריך להעיף, הוא היה צריך ללכת לתוך הדנק, לתוך החיסוף, עם כל הכוח. אין פה חיים קלים. זה פלייאוף, משחק חמישי. בדיוק, יוטר לתוך הצבע, מקבל את הבמפ מאולמן, שריקה נכונה. גילי כהן, מטר מהירוע, רואה את זה בדיוק כמונו. איזו חסימה, תשמע. סולומון, אתה יודע, צריך במצבים כאלה להגיש אולי את הגוף, לנסות ליצור מגע קודם, לפחות למשוך עבירה מהעניין הזה. יצא לו שלשה בצד השני. מפני שקרה פה עוד דבר. סולומון נפל על הרצפה, ג'וליאן רייט רצה ללכת לעזור לו, לרוץ, להקים אותו מהרצפה. ואז זה היה איחור בירידה להגנה. ואילת הגיעו להתקפה 5-3, ועם מסירת כדור טובה הגיע לאובנון בפינה. הנעת כדור טובה. עוד ריקה אחת לאדריאן יוטר. דייק פעמיים ראשונות, החטיא את שתי האחרונות, אבל יש לו כבר 4 ריבאונדים, וזה כן, חשוב. אבל זה סלים מיוטר. סקוטי אופסון, הכדור הולך לאילי אולמן, תחת הסל קרוב לטבעת, חסימה שם של רייט, איזה ידיים ארוכות יש לג'וליאן. זה גם הולמן כבר צריך לדעת. מגיע סולומון, מקבל מבנדה. חנוכי לא בא לקבל. סולומון לוקח את השומר שלו לסל, אין עבירה, חסימה נקייה, אומר השופט, והנה סקוטי אופסון בפינה, מקבל, יורה לשלוש, בום! שני הגאנרים הגיעו, גם אופסון, גם אובנון. זה מתחיל גם מהזריקות לסל. ראשון קודם כל נלחצת רחוק, הזריקה לסל לא טובה, ואז עד שרייט מגיע להגנה לאופסון, שלא שומר עליו, אז יש להם פה בעיה בעניין הזה. אולמן צריך להיזהר כאן מעבירה. יוטר, חצי מרחק, בחוץ. אובנון רץ. קצת מהר מדי, קצת בלי מטרה, אבל מוציא עבירה. אם אלה יהיו אחוזי הקליעה של ראשון, ראשון בבעיה. ראשון עם אחוזי קליעה לא טובים. 2-10 מהשדה. אי אפשר ככה לנצח משחק, אי אפשר להיות קרוב למשחק. אלה כבר נכנסו יותר טוב עכשיו למשחק. שמע, דובח לי לגבי אחוזי, אחוזי הקליעה. הסל השמאלי הוחלף לפני יומיים. אמר לי מישהו מהנהלת אילת, זה סימפטום של מועדון צעיר. יומיים לפני משחק כל כך חשוב, אתה לא מחליף סלים, אתה לא משנה הרגלים. לא, מצאו שם איזה סדק, איזה קלקול, לא יודע מה. משהו לא הגיוני, וזה יכול להיות משפיע על האחוזים של מכבי ראשון, אולי זה ישפיע גם על האחוזים של אילת במחצית השנייה. 3.37 לסיום הרבע הראשון, 10.7 לאילת. לא יודע, היה פה אאוט, אני לא יודע, לא ראיתי, אין לנו הילוך חוזר, לא יודע. חנוכי מול ניסים, שם לו יד על הפנים, ניסים מנער אותו ויתחיל התקפה חדשה יחד עם אובנון. התקפה ארוכה. כן. פיק אנד רול. אובנון, כדור לאולמן, יופי של אליופ, אתה יודע, לא חיכה להוריד את הכדור ולהסתבך עם רייט. ראשון עשו חילוף, השאירו את בן דוד על אולמן, מסרו לו את הכדור מעל עמית בן דוד, הוא לא יכול להגיע, זה שגיאה. חנוכי. ניסים מנסה לחטוף, חנוכי משאיר ליוטר, איזה כדור נהדר של ניצן חנוכי, ויוטר אומר, נמאס לי כבר עם הגגה הזה תחת הסל, ככה עושים שתי נקודות בטוחות. יופי של משחק, יש לנו 12-9 אילת, הכדור אצל ניסים. אופסון, אובנון מול בן דוד. מבקש את אולמן לבוא לחסום, עוד 6 לזרוק בהתקפה הזו, בנון הולך כל הדרך אל הסל, זה נחסם שם על ידי אדריאן יוטר בעבירה, וקטש מבסוט, כל עבירה של יוטר סופר חשובה. עד עכשיו האחוזים נמוכים מהשדה לשתי הקבוצות, מתחת ל-36% לשניהם, אנחנו קופצים לך ידוגו.
אהלן, שוב ערב טוב, גיל וצביקה. אז קודם כל עדכון לגבי מצבו של אבי בן שימול, דיברתי איתו לפני המשחק, סוף סוף מתלבש היום לשם שינוי אחרי שפספס את שלושת המשחקים האחרונים. הוא אמר לי שהמצב שלו מתקדם טוב, הוא אחרי קרע באמסטרינג, יכול לשחק היום, למרות שהוא מעדיף שעודד קטש לא יצטרך אותו בשביל להגיע כמה שיותר מוכן לסדרה נגד מכבי חיפה, בהנחה של אתם. תודה. 14-9 אלת הכדור של חנוכי. בן דוד מוציא עבירה וילך לזרוק. חכם בן דוד, קיבל את העבירה ואז עשה את הצעד השני של הצעד וחצי עם ניסיון להוציא עוד שתי נקודות. ילך לזרוק מן הקו, מה שנקרא ניסיון, אי אפשר לקנות במקולת. עמית בן דוד בעונה שנייה בראשון לציון, קדנציה שנייה שלו במועדון, עונה 16 בליגה הבחירה. איפה לא היה? ברעננה, בחולון, בצפת, הגיע לנעריה, בראשון לציון, באפולה, באפול תל אביב, בחיפה, בחולון. כן, פעם השחקנים היותר ותיקים שהיום בליגה. בוודאי. הנה טילמן, זהו רובנו. 2-2-2 לסיום הרבע הראשון. מי בא לקבל בתחלת? אף אחד, אז רובנו מעיף לאולמן, יותר מתערב, הכדור יישאר של אלת לעוד 7 שניות. על שעון ההתקפה. כל הקהל ביציע ממול עומד מתחילת המשחק, לא נראה לי שישבו כאן הערב. הכל יפה, מפוצץ, דחוס. אי אפשר להכניס פה סיכה לאולם הזה, מאחורי הסלים מפוצץ, פשוט תענוג. ניסים, עולה לג'אמפ. בחוץ, מי על הריבאונד? יוליאן רייט, איזה ריבאונד, היה פה ריבאונד, קפיצה של 4 אנשים, ניער את כולם, ניער את כולם. חנוכי, עבירה של ניסים, הייתה מסירה לא טובה, הייתה עבירה של ניסים, הצילה את יותר מאיבוד כדור. הנה בן שימול משחק. אבי בן שימול עולה לשחק, דיברתי איתו היום מוקדם יותר, אמר הוא לא 100%, הוא רחוק מזה. אבל הוא יתאמן טוב כל השבועיים האלה. יתאמן, ולהפיק ניסים יש עכשיו שתי עבירות. לא יתאמן טוב. לא יתאמן טוב כמובן, אבל כשלרכז שלך יש שתי עבירות, וזה משחק של do or die, אין מה לעשות. אתה מכניס את מי שצריך ומי שיכול לעמוד על הרגליים, הכדור של בן דוד. יותר, חצי מרחק, זורק, צולף. אדריאן יוטר הגיע. הוא קיבל את הכדור וזרק בלי הטייה, בלי פייקים, בלי איסוס, הוא שיפר את הזריקה הזאת שלו. נכון. הוא מתחיל להיות מסוכן מהאזור הזה. 6 נקודות, 4 כדורים חוזרים מאדריאן יוטר, אנחנו עדיין ברבע הראשון. הכדור אצל אופסון, מול רייט, מעדיף לקחת אותו לסל, קצת תקוע שם. לא מצליח ללכת עד הסוף. מתעקש, מתעקש, זה הורג זריקה קשה למחנית, סקוטי אופסון. זה אופסון שונה קצת היום. 7 נקודות לסקוטי. כן. והנה בן דוד, מתחת לסל, איזה יופי, עמית בן דוד. כדול, קל מדי, הולמן לא עוזר, הוא צריך רואה שחקן הגבוה, עם הידיים הארוכות, גארד כזה נכנס מתחת לסל, הוא לא יכול ללכת ללאה פלאה לבד, שהוא עובר מצד לצד. בן שימול, או בן און, לוקח את חנוכי לסל, מחתי, אילי הולמן, צריך להרים את הכדור הזה מהקרשים, מהרים, זה עורק, מחתי גם. דווקא הלך לשמאל שלו. פתח את האות של גרוש ללירה. יוטר לא הפריע. חנוכי. חפש פתח דרך הצבע. מעדיף לזרוק מקו העונשין. גם ניצן חנוכי נכנס למשימת הקלעים. הם ממשיכים ללכת אנדר עם חנוכי והם משלמים על זה. אז היה כבר 5 הפרש לאלת. עכשיו זה כבר נקודה לראשון. 40 שניות לסיום הרבע הראשון. ראשון במשחק. בוודאי. אבי בן שימול. כדור לא טוב. חטיפה עכשיו של סולומון. סולומון צריך ללכת. יש עוד שחקן איתו, סולומון עושה את זה לבד. מחטיא, אבל רייט מתקן. סולומון אפילו לא ראה שרייט בא איתו להפוך את זה לשתיים על אחד. רייט היה צריך אולי להשמיע לו איזה צליל. לא, יש לו, קודם כל לא יודע יכול לשמוע, יש לו את הפחד מטילמן מהפעם הקודמת שהוא חסם אותו. קטש לא מרוצה, ועכשיו חילוף שוב יפיק ניסים לחזר עם שתי עבירות לעוד כדור אחד בהתקפה. גם בוסני. אבל יש לו כדור אחד, רוצה להשיג נקודות. בצד השני בוסני מכניס את כהן. אופסון יוצא. נכנס ניר כהן על חשבונו של יוטר, וגם בן דוד ינוח איזה חצי דקה. כן, להתקפה אחת. One position of the ball. לזאריק ג'ונס נכנס, הבדל של מה זה? חצי שנייה בין השעונים, וסקואר יוכל להוריד שעון כמעט עד הסוף. אבי בן שימול יעשה את זה במקומו. 10 שניות.
6, יופי של כדור, יש עבירה ויש סל, וטילמן הוא האיש שילך אל הקו כדי לנסות ולהשוות את התוצאה. זה אבי בן שימול, יש לו את הניסיון, היה חלק בלתי נפרד מהעונה הנהדרת הזו של אלת. טילמן גומל לו סל ועבירה. גם חנוך יורד עכשיו לעוד 6 שניות וקצת של רבע. דאוסן, מי עשה את העבירה? במקומו. את העבירה... סולומון. סולומון, נכון. טילמן מחטיא את הכדור הזה, כהן על הריבאונד, 5 שניות. דאוסן צריך ללכת על הסוף. 3 שניות, דאוסן, 2 שניות. זורק בזמן, מחטיא. אין סל של רייט. אחרי הזמן. שלושת השופטים ביטלו בעת ובעונה אחת את הסל הזה. עם הקפיצה, האורות האדומים בלוח היו דולקים. ואחרי שהאשן קצת התפזר מתחילת הרבע המוזר הזה, יש לנו יתרון של ראשון, 19-18, אבל משחק, משחק. משחק. שמע, עצבים, הגנות, בוא נראה. צביקה, סקוטי אופסון, אנחנו מרבים לדבר עליו במהלך העונה, וכשהוא טוב, אז כל ההתקפה של עודד קטש נראית טוב. כן, אבל... הוא פתח יפה עם 7 נקודות. הוא פתח יפה עם 7 נקודות, אבל בעיקר הולמן לא מספק את הסחורה מתחת, וראשון לציון עושים הרבה מאוד מעמד ולעצור את אופסון, ולעצור את הפיקסיסים, ולעצור את אובנון, ודווקא שחקני הפנים צריכים לתת יותר נקודות. אז טילמן עושה עבודה נהדרת בהגנה, הוא לא מקבל מספיק כדורים בהתקפה, קיבל רק כדור אחד בהתקפה, ואולמן יש לו יותר מדי החטאות בסיומות מתחת הסל. זה 7 לאופסון ו7 לאובנון. בצד השני גם שני שחקנים עם 7 נקודות, אחד מהם זה עמית בן דוד הבלתי נגמר. מי עוד עם 7? יש לנו את אדריאן יוטר עם 6. רבע השני אוטוטו יוצא לו לדרך. החמישייה של בוסני, יוטר, ג'ונס, סולומון, חנוכי ורייט. טוב, מנסים פה את לזאריק ג'ונס במקום בן דוד, נותנים קצת לבנדה לנוח. בוא נראה, לזאריק ג'ונס בטיים, כל פעם שהוא נכנס למגרש, הוא קצת פגע בראשון, הוא נפצע, הוא היה בלי אימונים, לא בכושר, משהו די קרוב למה שקרה עם בן שימול. עידו גור היה על הספסל של קטש בין הרבעים, עידו. דברים מרכזים במהלך פסק הזמן. דבר ראשון, הוא מרגיע את אילי הולמן, אומר לו טפל בכדור, הוא יותר בעדינות, אתה מאבד יותר מדי. ודבר שני, הפיק אנד רול שלנו בהגנה חייב להיות הרבה יותר אגרסיבי. תודה, סקוורר מחטיא את השלשה הזו. אובנון יורה עוד אחת, זאת גם הולכת החוצה. יותר לוקח עוד כדור, חוזר לאוסף. הנה ג'ונס מנער מעליו את... הוא מסקר על המגרש, כדור ראשון הוא מאבד. מול יותר, יותר מעדיף לא לעשות עבירה, והופסון מעניש. אז אריק ג'ונס כבר פגע בקבוצה שלו. כמעט איבד עכשיו עוד אחד. כמעט. סולומון. ג'וליאן רייט מול יאנגר שנכנס לשחק. ככה דינו דברים שם בין אסתרון לבין מוטי אמסלם. מוטי אמסלם חיפש את המיקרופון בגב של אסתרון, אבל המיקרופון אצל גילי כהן. הנה רייט. חנוכי. רצה לסגור. עולה חנוכי עם הלוח, מחטיא. אופסון. הישראלים של ראשון 11-0. מול הישראלים של אלת. זה אומר שסקואר וניסים עוד לא בעניינים.
אובנון דווקא כן, זורק ופוגע. אובנון ואופסון טובים, מחזיקים את אילת בתמונה חזק, ככה אמרו להובלה, ראשון, התחילו פה עם לזר, הגיוס את הרבע, ובינתיים זה חורבן. סולומון, לשלוש סולומון, ימינה מדי, אופסון על הריבה, עוד יוצא קדימה, אלה דקות של אילת עכשיו. רוני כבר מחזיר את בן דוד, מה קרה? מה אומר גילי כהן? קורא ליוטר, קורא גם לטילמן. חבר'ה, שחקו הוגן. שמונה, 22. זה מה שמראה השעון? זה מה שנשאר לשחק עד ההפסקה. הכדור אצל יאנגר. סקוורר. מול בן דוד. שלוש שניות. העבירה של עמית. הייתה הגנה טובה, אבל לא מספיק. סקוורר עשה פה את האלמנט של קטש, מלמד אותו כל הזמן, של הפיק אנד רול. תלך, תעצור, תראה לי, תקרא לאן שחקן ההגנה הולך ותקיף אותו עוד פעם באותו מקום, ופה הוא שחת עבירה. זו עבירה שנייה לחובתו של עמית בן דוד. עבירה משמעותית. והנה הנקודה הראשונה של ישראלי בתחלק הערב. אז אם יש יתרון לישראלים של ראשון לציון עד עכשיו, אז היתרון של אלת הוא במתפרצות. 8-3 לאלת באספקט הזה. סולומון ירד לנוח, עמית בן דוד לקח תמדת הרכז, עזר יגדור ושחק בסקנד גארד. ראשון לציון מחפש את נקודות ראשונות ברבע הזה, אולי עכשיו עם חנוכי. יוטר, יש עליו עבירה. יאנגר, אין לו ברירה אלא להודות. יאנגר יכול להרשות לעצמו להקריב עבירות. הוא עושה את זה אגב בדרך כלל. פיק אנד רול, חנוכי עם יוטר. שהצד השני לא מסוכן לסל מספיק, רייט לא מבקש מספיק את הכדור בהתקפה, צריך לתרום להם יותר נקודות. חוזים של יוטר, לא איי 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 מן הקו, בוא נאמר ככה, 2 מ-5 הערב. כן, גם רייט רק עם 2 נקודות, הוא משחק כבר 12 דקות, הוא צריך להיות יותר אפקטיבי ויותר פעיל בסל, והם צריכים להפעיל אותו יותר שם. אז נכון שיש יוטר, אבל יש גם רייט. 7 נקודות עם 50% מן הקו, אדריאן יוטר. רייט גם לא לקח מספיק זריקות, 1 מ-2. לא ריבאונד נהדר, מה קרה עכשיו? עבירה של חנוכי על יאנגר, זה מה שרואה סטרון מרחוק. לא ראיתי. זה מה שאני הבנתי משפת הגוף של חנוכי, הוא אומר, מרביצים לי, אני מרביץ חזרה. או שאתה שורק גם בגם, או שאתה לא שורק בכלל. אומר לו אסטרון, תרים את היד גבוה ותשתוק. הנה אופסון. פיק אנד רול עם סקוורר. מוצא את התעלה אופסון, היה צריך להוריד כדור, חושב איך שהוא משאיר לסקוורר. רואה את השעון, יורה לשלוש, שמאל עמידה, יוטר, מוריד עוד כדור חוזר. הנה ג'ון, מול 5 כחולים, מחכה. חוזה הקריאה של אילת 2 מ-7 מ-3. סקוורר 0-3. חנוכי רוצה שלשה בחוץ. האיש הכי נמוך על המגרש עם הריבאונד, זהו סקוורר. הוא נעשה את הקרוסאובר שלו, אובר שלו על ג'ונס. היה צריך אולי לזרוק ממטר, מעדיף להוציא החוצה לאופסון. טילמן רצה להרוויח כאן גם עבירה, יצר את המגע. לא, אבל זה היה בפנים, זה היה בתוך הקו המקופקב, שהוא כבר מזמן לא מקופקב. לא, בעיגול. כן, כן. עוד צריקה על עוד עבירה בתוך הצבע, עוד מאבק בלי כדור, ויאנגר זו עבירה שנייה כבר לחובתו. בחור חזק טילמן, אוהב ללכת את ההליכות האלה עד הלוח, ויש לו רגש, פסק זמן, לעשות 2 נקודות. טיים אאוט, 6:46 לסיום המחצית, 26-20, הפועל פתח אילת.
Pablo Escobar will kill anybody to win the soccer. 30 על 30, ימי חמישי אחרי חדשות הספורט ב-5 פלוס גולד. לאורך כל הסדרה הזאת תענוג לראות את הישראלים של רוני בוסני, גם חנוכי, גם בנדה, גם סולומון, גם הערב הם הגיעו. רייט לא פולע מספיק, לא מספק מספיק את הסחורה, לזורק ג'ונס לא בעניינים. כמה צופים יש כאן להערכתך, צביקה? 2500 משהו כזה, כן, לפחות. עושים פה רע של 5000. עידו, אנחנו איתך. רוני בוסני מדבר בפסק מהזמן עם השחקנים שלו, בעיקר על אגרסיביות. הוא אומר להם, אלעת הגיע מאוד מאוד אגרסיב למשחק הזה, אנחנו חייבים להשתוות אליהם לפחות, וגם רוצה תרגיל לג'וליאן רייט, בדיוק מה שהוא קיבל. אכן, ג'וליאן רייט הקשיב גם לך, צביקה, לקח את הכדור עד הסל, שחט את המגע, וילך לזרוק. חייב לתת לקבוצה שלו משהו, התקפי. לא מצליח לקלוע מן הקו, בגבוה מעל כולם, לארי אובנו נותן לסקוורר להריץ התקפה. יאנגר. אולמן. עקום. חזר עם ג'ונס עכשיו יוצא, הוא לבד מול שלושה. מנסה לעבור באמצע, עובר ומניח שתי נקודות לזאריק ג'ונס. פעולה ראשונה טובה שלו, פעולה נהדרת, הלך אחד נגד שלוש. כן. אתה סיים עם יד שמאל. גבוה. אופסון. לא היה לו למי למסור, איכשהו מצא את אובנון. לא יכל לזרוק, הוא ראה את רייט לפנור. יופי של כדור אופסון, ואולמן נניח טוב. אפיק ניסים להיכנס בהזדמנות ראשונה אצל לעודד קטש. הקבוצה שלהם בפלוס 4. חזר לספסל. ג'ונס. פאול. שריקה קשה. אין שריקה. איכשהו הכדור אבל נוגע ברגל כחולה, שם השניים רבו, גם אופסון, גם אובנון. ולמזלו של ג'ונס, הכדור הזה יישאר כתום. חנוכי, תחת לסל. צריך לעבור את הידיים הארוכות של, של אופסון. כפיר מועלם ככה עם הדיבור הזה, להפריד בין סקוורר לג'ונס. יוטר, מקבל, מסתובב, נותן לג'ונס, הולך שני צעדים אחורה, ככה אי אפשר לקלוע. סקוור, עם הקרוס אובר, מגלגל את הכדור הזה טוב, יחזקל סקוור, נכנס לעניינים, 4 נקודות כבר ליחזקל. רייט עכשיו, איזו זריקה מוזרה שהולכת פנימה. הוא הסתובב, קיבל מכה ברגל, נדבקה לו רגל הרצפה. נשאר עם רגל ברצפה ורגל ויד שמאל, עלתה לחצי הוק כזה. כל כך ארוך. ג'וליאן רייט. הייתה עבירה. סוגל לדברים האלה. מחצית מהרבע השני כבר מאחורינו, הכדור עכשיו אצל אופסון. דאבל דריבל. זה מה שאומר עומר גילי כהן. אופסון אומר לו, וואט? וואט? כן, יש עוד חלק טיפ, אופסון לא יורד להגנה. מתלקח שם עם השופט, מיועץ מהעיבוד כדור הזה. כן, קצת נרגע. למה הייתו, כן. משהו בשפת הגוף שלו מסדר את אדרנלין שירד לו. בנדה, לשלוש, לשתיים, אומר עומר אסטרון. יכול להיות. עוד פעם הלכו איתו אחור, אנדר ברבה. כן. פיקנרול. הנה גם גילי קורן חוזר על השתי נקודות. קצת יותר מדי שריקות, צביקה, אתה לא חושב? אתה יודע, על העבירות האלה בלי כדור. בן דוד יש לו את זה, מה יש להגיד. טוני אנגר יורד, נכנס גיא כהן, לא מרבה לקבל הרבה דקות גיא כהן לאורך העונה הזו.
שחקן שעשה לעצמו שם בעיקר בליגה השנייה, באפולה וביוקנעם מגידו, הוא גדל באלת, ומצטרף לסגל הזה העונה. אופסון, צריך לצרוק יותר מבחוץ לטעמי, הכניסות האלה לא צולחות לו, וגם אולמן לא מצליח לתקן עכשיו, הנה הוא בן און, בעבירה על גבול הבלתי ספורטיבית, עוד לא שהקהל רצה, אבל השופטים אומרים עבירה רגילה. לא, זה לא לא ספורטיבית. רזאריק ג'ונס. לגמרי. כמה יש לו? זה לא שבירות, אני חושב. הייתה עבירה הרביעית הקבוצתית כבר של ראשון ברבע הזה. לעוד 4 דקות ו-22 שניות הלכו לזרוק החבורה בתחלת אחרי כל עבירה בכתום. אילת הלכה להרכב הכי נמוך שאפשר. טילמן בעמדה 5. אופסון אולי ב-4. בלי הולמן. גיא כהן אמור לשחק 3. הנה אופסון. מול רייט. הפעם זורק. ככה הוא צריך לעשות, זה מה שאמרתי, התקפה קודמת. צריך לרדת מהכניסות האלה לסל, נותן לו את המטר הזה רייט. כך. ואופסון קלאי? נותנים לך כך. מה זה קלאי? קלאי זה כבר 11 נקודות עם 5-9 מהשדה. הכדור עכשיו אצל יוטר. חבש את רייט בתוך הצבע. בן דוד, הכדור כמעט בורח לו. חנוכי. איכשהו הכדור הזה מגיע ליוטר ויש נקודות וילך אל הקו. כן, אבל בנדה יצרת את הכדור לרייט וליוטר. אילת עם הרכב נמוך במגרש, כל לואו פוסט, אין להם מי שיעצור. זה הזמן עכשיו של ראשון להכניס פנימה. אם אילת יתכווץ, הם יכולים לזרוק מרחוב. בשורה התחתונה זה מה שקרה, יוטר שם נקודות בתוך הצבע והולך לזרוק. אבל זה היה אחרי דיבונים וניסיונות לעשות כל מיני דברים מבחוץ. 10 נקודות כבר לאדריאן יוטר עם 6 כדורים חוזרים. בוסני רוצה חילוף ומכניס את דאוסן. בן שימול במקום סקוירר בצד השני, ואם כבר הזכרנו את שון דאוסן, אז הוא משתתף במדעי ראשון לציון מול אלת. הוא היה בן 4.5 דאוסן, כשאבא שלו ג'ו קלה 18 נקודות במשחק מספר 5, שבו ניצחה אלת את ראשון לציון בעונת 97-98, אז יש כאן איזושהי סגירת מעגל. רוני בוסני ניצל את זה שגיא כהן על המגרש, אז הוא החליט לתת לדאוסן ביטחון על חשבונו. בן שימול. חצי מרחק. קצר. יוטר על הריבאונד. בן אדם שלא מתאמן שבועיים, קשה לו בזכה הראשונה, השנייה, להכניס ככה את הכדור. אדריאן יוטר בדרך לדאבל דאבל עוד במחצית הראשונה. הו-הו. 10 נקודות יש לו וגם 7 ריבאונדים. הכדור אצל בן דוד, הנה יוטר. דאוסן. כן. מוריד לרייט. בן דחותך לא מקבל. רייט תקוע שם. צריך לזרוק. זהו, טולי. מאוחר, מאוחר. שרייט לקבל את הכדור, יוטר צריך להיות הרבה יותר רחוק בצד השני ולבוא מתחת לשחקן. 32-31, זאת הוצאה לזכות פטל אלת. ראשון לציון מתקבקת לה בצורה יפה. 3-0-3 להפסקה. ליגת בנק יהב בכדור עף חופי מזמינה אתכם לעוף עם השחקנים והשחקניות הכי מסעירים בחוף. ליגת בנק יהב בכדור עף חופי, שידורים ישירים מחוף פולג בנתניה, ימי שישי ב-12 בערוץ הספורט. אדריאן יוטר היה ויהיה שחקן המטרה של ראשון לציון, בצדק, אחד השחקנים הכי דומיננטיים בליגה שלנו בתוך הצבע, משפר את המשחק שלו בקטנה, מעונה לעונה, עושה את ההתאמות, וגם הערב הגיע בגדול. פלייאוף פנטסטי, אולי השחקן הכי טוב בפלייאוף עד עכשיו, אנחנו לא שמים לב. רוני בוסני, אתה שם עליו גופייה כתומה, הוא משחק עכשיו. כן. עומד לו באמצע המגרד. אין לו לקלוע בשלשות, אין לו לקלוע פאולים, הוא לא יחתיב. לגמרי. חמישייה של קטש עכשיו עם הופסון, כהן, טילמן, בן שימול ולרי ובנון עם הכדור. עידו, אנחנו איתך.
עודד קטש מרגיש שההתקפה שלו תקועה, מבקש מהשחקנים שלו לתקוף בעיקר דרך הצדדים. אוקיי, בוא נראה. רובנו, זריקה לא פשוטה, מחתי כדור חוזר כתום. הנה בן דוד, יש לו את דאוסן ברחוק. את ההגנה טובה של ראשון. יש לו את רייט בקרוב, מקבל את הכדור עכשיו מול כהן. רייט לקחת את כהן. מעדיף לתת לג'ונס, לשלוש לזאריק ג'ונס, בחוץ. למה לא הולכים פנימה, יש להם עכשיו יתרון בפנים. אופסון, הוא הולך פנימה, אין לו נקודות. וואו, איזה ריבאונד. רייט נופל עם הכדור הזה על הקו, וזה יישאר כדור אילתי. זאריק ג'ונס רוצה לזרוק מרחוק, בסדר, בינתיים כדור פנימה, כדור חוצה, עוד פעם צריך לכדור פנימה, אם לא ילך בפנימה, אז תזרוק מבחוץ. מה זה? בן שימון מוסר לרייט. רייט מאבד את הכדור הזה בשלומיאליות. וואי וואי וואי, זה זינוק. לאובנות. זינוק של טילמן, חבל על הזמן. משתדח על הפרקט. כן. קטש רוצה את סקוור בשניות שעוד נותרו לסיום המחצית הראשונה. בן שימון. כהן, לשלוש, בום! איזו זריקה שטוחה של גיא כהן. כן, הולכת פנימה, וכמו שאמרת מקודם, אתה לא חושב הרבה בקליעה, היא בדרך כלל הולכת טוב. קיבלת את הקליעה, קיבלת מהתרגיל, בקריים, ביטחון, בום, בום. הנה ג'ונס, יופי של כדור לרייט, מחתי! כהן משאיר את הכדור הזה תחלת. רייט כבר על הרזרבות. בן שימול. אובנון, שוב כהן מכניס את הכדור הזה לטילמן גבוה וחזק מג'ונס, אבל יוטר אומר לו חביבי אם כבר גבוה וחזק, אני יותר שתי זריקות עבירה של לרי אובנון תשלח את לזאריק ג'ונס לזריקה כפולה מן הקו קאטה שאומר לסטרון, איך זה פאול, איך זה פאול פאול, זה פאול אני איתך זה שתי זריקות תשמע, אלת שומרת על היתרון הקטן שלה, אבל שומרת. ראשון לא ניצלה עכשיו את הדקות שהולמן יצא לנוח. גם בגלל שרייט נובק. צריך בלונית של חמצן. ולזאריק ג'ונס לא נותן כלום. שום קביעת עומשים ומחתים. חמישים וחמישה אחוזים בלבד לראשון לציון מקו העונשין, הרבה החטאות של יוטר, עכשיו ראינו אחת של ג'ונס. שמת שנייה בפנים. יאנגר נכנס, אף קבוצה לא מצליחה לייצר כאן איזשהו מומנטום רציני. פרש השיא היה שש. משחק די שווה, אם ראשון תגמור שתיים, שלוש מינוס, את החצי יכולה להיות מרוצה. הנה ראשון עברה לאזורית. דקה ורבע להפסקה, הנה בן שימון. אובנו לא במגרש. כהן. אופסון לא במגרש. סקוור לא במגרש. בן שימון, שוב כהן. יאנגר. זריקה קשה. עבירה של דאוסן. לא יודע, אני לא רואה מפה. בצד הרחוק מאיתנו. אוי אוי. טוני אנגר על הקו כבר לא ילד בין 32 עונה שעבר שירק בקריית אתא מהלאומית בעל אזרחות ישראלית כמובן טוני אנגר שמת הראשונה בפנים יש לו עוד אחת סוויש דקה אחרונה של מחצית, הכדור אצל אביב בן דוד מול אביב בן שימול אפשר לו להכניס את הכדור הזה פנימה, איכשהו זה מגיע לרייט מוציא עבירה מגיא כהן זה מה שראשון צריכים לעשות כל זמן שהולמן לא במגרש אופציה ראשונה זה עבודת בלואו פוסט
יסגרו פנימה שירצו את הכדור החוצה. כהן בחור חזק, אבל רייק לא פחות. לא, לא, הוא בסדר, הוא עשה, הוא הקריב עבירה, ניסה לשמור, לא נתן לו לעבור אותו ככה בקלות. ורייק לא קלעי מי יודע כמה מקו הארכי. נכון, לא מהיר. כן, זה בשביל הגמור. אין מה להפסיד פה. עבירה טובה של גייק, או אין הגנה טובה של גייק. אתה ראית כבר הרבה סגנונות של זריקה מן הקו, זה משהו מיוחד מה שראית מוצאים, אם זריקה גבוהה כזאת, היא מתחילה בלו סילבר ומסתיימת באיזה ביל קארטרייט. ככה זה נראה 50%, אבל הריבאונד של יוטר. אם לא הקליאות עומשין, ראשון מובילה פה. כן? בן דוד, לזריק ג'ונס. שבע לזרוק, לא יצא מזה כלום. שש לזרוק, ארבע לזרוק, לזריק ג'ונס. עוד את קאטה שלוקח טיימאוט. כן, יש לו התקפה אחת ארוכה לעשות. בואו ננסה לשמוע את נסק הזמן. לא עושים את הסל בעלוח. בואו ננסה לשמוע את עוד את קאטה. מה הוא מתכנן לעוד 24 שניות של התקפה. שתי שניות. ועוד 24. בתיאום מחצית. אבי לוי אנג'רו היי ג'רום סטארטים אוקיי לס גו 2-2-1 2-2-1 רוצה פרסטק אוקיי מי בין המגרש ג'וליאן רייטלר גו קורנר ג'וליאן רייטלר Scotty, you go for Chris. You go for Chris. If Julian Wright guards you, you stay corner, attack offensive rebound. Hey, hold the ball. We're going to attack last 8 seconds. 8 seconds. Okay? Aggressively. Aggressively. עם ג'רום אבל על אחד הגרדים הקטנים אוקיי, לא על ג'וליאן היי היי יו אתה קופס עם ריבון יו אתה קופס עם ריבון היי, היי, היי האקשן יתחיל 8 שניות לפני סוף שעון ה-24 עד אז יורידו כדור גם ניסים גם בן שמעון הוא משחק בהפוך ממה מהמקום של ג'וליאן רייט לשמור בהגנה בסדר ניסים אסור לו לתת לו ימין עוד 6 שניות הנה זה בא תקוע אפיק ניסים מוציא לאופסון לשלוש לארי אובנון יש לו על הבאסר סיום מדר של מחצית התרגיל של קאטס לא יודע אם זה מה שהוא תכנן אבל יצא לו את המקסימום שאפשר היה צעדים פה לדעתי 40 הפועל פתל אלעד 35 מכבי דלתות פנדור ראשון לציון סכם את המחצית בליגה סך הכל משחק הבטיח וקיים ראשון מחזיקים מעמד מאוד מאוד צמוד רוני משתמש ביותר שחקנים מאשר במשחק הקודם אבל בסך הכל הוא בלי בעיית עבירות הוא לא קיבל מספיק עוד היום בינתיים את ג'וליאן רייט התקפית יוטר בחמש דקות האחרונות לא קיבל מספיק כדורים אבל בסך הכל אם היה יכול לצאת עם 3-5, 5-5 אפשר לחיות את זה עמית בן דוד נמצא עכשיו עם ידוגו עמית, אלעד הרבה יותר אגרסיביים היום גם מובילים אליכם בריבון מה התשובות שלכם? ידענו שזה מה שיש, הם יבואו אגרסיבי בסופו של דבר זה משחק אחד מי שמנצח עולה אנחנו צריכים לעשות עוד עליית מדרגה בנושא הזה השלושה האחרונה קצת שקיבלנו זה ככה קצת פספוס מבחינת ההגנה שלנו נבוא הרבה יותר אגרסיבי ונחושי למחצית השנייה תודה רבה אוקיי, זו הייתה המחצית שהייתה יש לנו עוד אחת כזו אלה החברים שעסקו במלאכת צבירת הנקודות עבור שתי הקבוצות
אנחנו רואים את הופטון עם 11-12 ללארי אובנון, השניים האלה הגיעו לעבודה. בצד השני יוטר עם 10-9 כדורים חוזרים. ויליאם רייט איכשהו מגיע לשבע נקודות, כך גם עמית בן דוד. אנחנו עם הפסקה קצרה, הולכים לראות כתבה מתוך המגזין חמישיות על הקבוצה המקומית, הפועל פתל אלת. לאחר מכן מחצית אחרונה בהחלט העונה, או של אלת או של ראשון לציון. אנחנו כבר חוזרים. כשמניפים גביע, מניפים צחובוי. צחובוי, גביעים, מדליות ומוצרי פרסום. ווינר, המציע הימורים על רגעי ההכרעות בליגות האירופיות. משחק ליגת החלומות בחסות אוטוגלס, שמשות לכל סוגי הרכב. בחסות סמסונג גלקסי S4, לייף קומפניאן. איווקו, משאיות איווקו, עוצמה מתפרצת. סדרת גמר המזרח, שידורים ישירים בספורט 5 ובספורט 5 HD. Off with your head! בנק יהב בחדורה חופי מזמינה אתכם לעוף עם השחקנים והשחקניות הכי מסעירים בחוף. ליגת בנק יהב בחדורה חופי, שידורים ישירים מחוף פולג בנתניה, ימי שישי ב-12 בערוץ הספורט. יורו 2013 לנבחרות צעירות, הטורניר הגדול של הקיץ מגיע לישראל. ערוץ הספורט מביא לכם את כל הדיווחים, כל העדכונים וכל הפרשנויות. יש לישראל ניצחון! מגזין יורו יומי, תקצירים מכל המשחקים, חדשות הספורט, מהדורת יורו, דיווחים שוטפים וכתבות צבע, מעקב צמוד אחרי נבחרת ישראל, תקצירים באתר ובאפליקציות הסלולריות. יורו 2013 לנבחרות צעירות, החל מ-5 ביוני בערוץ הספורט. פעם לא היה תופים, לא היה כלים אחרים. היה לנו חברה באלת של קדים כאלה, וזה היה תופים. כשאלת הייתה בפיגור שהמשחק לא היה זז, כל הקהל העיניים שלהם נשואות כלפי פתקי. מה קורה, מה קורה? הוא היה חלק מההצגה, כאילו אם לא היה מעניין במשחק, היה מעניין אצל פתקי. אני הייתי נותן שופט, וכל הקהל היה אומר מניאק. אני הייתי אומר שופט, וכל הקהל מניאק. שופט! מניאק! ואימא שלו! תודה! אני עוד שיחקתי פה שהייתה אלת ההיא, שהייתה לא פחות גדולה, הייתה קבוצה מאוד אטרקטיבית. הייתה קבוצה מיוחדת. זו קבוצה שהייתה, שהיינו קמים בבוקר, אז קמים בבוקר לקבוצה. כל שחקן ישראלי שני רצה לבוא שחק בבית. אם זה מאיר טפירו, ליאור ארדיטי, לייזי גורדון, אמיר קאץ. חס מחוץ לקשת. יופי של כדור. יופי של טאנט של דוסה. איך הכל השתנה? כל פעם מתחלף ראש עיר, אז קמה הנהלה חדשה כמובן. עד שזה יתפרק לבסוף, איך אומרים, זה בא לנו בפנים. נרים כוס. של מים מינרליים לחיי הפועל אילת החדשה. ביי. אחרי שעזבתי את הבקעה אמרתי, אם לעשות משהו אז בוא נעשה משהו שונה, משהו אחר, ועובדה אנחנו פה. אופטון חברים דודון, לא יאופת מה שקורה כאן הקהל בקירוב.
ידענו שנבנה קבוצה ברוח המקום. זו קבוצה שמחה, קבוצה צעירה, ופה יש גם חלק לעיר. הפועל אילת חוזרת למרכז המפה של הכדורסל הישראלי. לנצח את מכבי בעונה הראשונה, לנצח את ירושלים במלחה, לעשות את הניצחונות שאנחנו עשינו, אני חושב שיש לנו על מה לדבר. היה פעם שיר אוהדים ידוע של אילת. אתה מכיר את השיר הזה, לא? לא. אתה לא זוכר את המילים? אילת, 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 אילת. הקהל הוא הכוח. כל מי שבא מאוד מתרגש מהאווירה. מה החזון שלך? לבנות קבוצה באילת שתשאיר משהו שיזכרו לשנים. אני מקווה שאנחנו נפגש בחיפה בסוף בסוף. כן, בעזרת השם. ואז במשחק אחד עם מכבי הכל אפשרי. ההיסטוריה חוזרת. ההיסטוריה חוזרת, היא גם חוזרת וגם תישאר. מתי ההיסטוריה חוזרת? שום דבר לא עבד, לא נשכח. אל הנגב פלוגונת נשלחה, עם מקלות את הספר עולה. שבתם אלינו לאולם באילת, 40 להפועל פתאל המקומית מול 35 של מכבי ראשון לציון אחרי 20 דקות של כדורסל. אנחנו עם המנה הראשונה הערב של משחק מספר 5 במסגרת רבע גמר הפלייאוף. יש לנו וחד משחק בקנה, בקופסל בנתניה. קבוצה המקומית משחקת מול הפועל ירושלים על כרטיס לארבע הגדולות של הליגה. יעל ברון, גם רואי גלדסטון, מתכוננים לקראת המשחק הזה. שלום, שלום, שלום לך, יעל. אהלן, אהלן. אתם במחצית באילת, ואנחנו כאן באולם ישורון בנתניה, מחכים למשחק שהתחל ב-8:50, שוויון 2, ולא רק במשחקים יש לנו שוויון, אלא גם ביחס הסלים, 313 לשתי הקבוצות, בהחלט יותר שוויון מזה לא יכול להיות. יעל, מה קורה בברק נתניה? אז אם תשימו לב, השחקנים של ברק נתניה החליפו לפני שני המשחקים את הגרביים שלהם מצבע שחור ללבן, וזה בגלל שהם חושבים, כן, שזה מה שיביא להם את הניצחון היום. אבל בוא נגיד ככה, במשחק גורלי כמו זה, בנתניה לא מסתמכים על צבע הגרביים, ודני פרנקו מבקש מהשחקנים שלו להתמקד בהגנה היום, הוא אומר שזה יהיה שם המשחק. מעבר לזה, הוא מבקש מהם לנסות למזער את הנזק שעושים להם הגבוהים של ירושלים בצבע. ואם דאגתם לרמל ברדלי, הוא יתחמם וגם ישחק היום. הוא אמנם עדיין יקבל זריקה לפני המשחק, הוא סובל עדיין מכאבי גב, אבל אנחנו מאוד מקווים לראות ממנו את אותה יכולת פנומנלית שראינו ממנו גם בירושלים. בוא נשמע את יאו אורלנד, הקפטן של נתניה, שכבר מוכן ומזומן לקראת המשחק. יאו, שמעתי שמועה שכל הקבוצה מתכוונת לעשות היום קרחת לאות הזדהות עם דני פרנקו אם אתם מנצחים את המשחק. לא יקרה, לא יקרה. לא יקרה? לא, צריכים לנצח, אבל בלי קרחת. ולגבי המשחק האחרון הייתה קצת תחושה שנעלמת. לאן נעלמת? לא נעלמתי, מגיע קרדיט להפועל ירושלים, שמרו עליי טוב, התרכזו בי. זה מחמאה גדולה, אני צריך לדעת להתמודד עם זה במשחק הזה. וזהו, לקחתי את זה בתור מחמאה, עשו עבודה יפה, שמרו מאוד אגרסיבי, ואני צריך לדעת להתמודד עם זה היום. רצת דחקות עם דני פרנקו רגע לפני, אני רואה. ברור, אפקט פנגוך.
והפועל ירושלים מאוד רוחים, מאוד מתוחים, הם אומרים ברק נתניה מתייחסים למשחק הזה כאל בונוסים, הם יעברו, אבל אנחנו מצפים מאיתנו לנצח, מצפים מאיתנו לעבור את ברק נתניה. המאמנים לא הכבירו בהוראות טקטיות ומקצועיות, דיברו יותר בעניין המנטלי, להרגיע את השחקנים ולגרום להם לשכוח מהמשחק האחרון שהם הפסידו אותו באמת בצורה דרמטית. אנחנו אומרים שהרבה ניסיון תצטרך הפועל ירושלים כדי להתעשת ולנצח הערב, אמרנו ניסיון, אמרנו מאיר טפירו. אני חושב שהיום זה כולנו, משחק שעבר שרצנו במשחק והיינו צריכים לנצח אותו וזהו, ואנחנו אנשים שלא רוצים לסיים את העונה. אני מקווה שאני אצליח להביא את הניסיון שלידי ביטוי היום, אבל אני חושב שאנחנו צריכים להביא קודם כל כל אחד את עצמו בשביל לעשות לו משחק טוב, אולם קשה, קבוצה טובה. מקווה שנדע לעשות כדורסל טוב. יש לכם יתרון במשחק הפנים וגם בשחקני הפנים, איך מביאים את זה לידי ביטוי? הרבה עליכם, על הרכזים כמובן. אני חושב שאנחנו צריכים לשחק כדורסל, לקחת מה שהקבוצה שלנו נותנת לנו ולקחת את זה עם ביטחון. זה מה שחשוב, שאם הקלות מבחוץ ייכנסו אז גם המשחק פנים שלנו יהיה טוב, ואם המשחק פנים שלנו יהיה טוב אז גם המשחק חוץ שלנו יהיה טוב. אני חושב שזה חוץ שמקשר בין שתי החלקים, ואנחנו פשוט צריכים לבוא ולהיות אגרסיביים מהדקה הראשונה ומשחק עם ביטחון. אז זהו, כל נתניה בטירוף, כולם רוצים לראות את ברק נתניה ממשיכה קדימה. אנחנו כאן מחכים למשחק שהחל ב-8:50, אתם חוזרים למחצית השנייה באילת, עד כאן בינתיים. ליגת בנק יער וחדוע חופי מזמינה אתכם לעוף עם השחקנים והשחקניות הכי מסעירים בחוף. ליגת בנק יער וחדוע חופי, שידורים ישירים מחוף פולט בנתניה, ימי שישי ב-12 בערוץ הספורט. ארבעים פתל אלעד, 35 ראשון לציון, זאת תוצאת המחצית השנייה, תתחיל לה בעוד קצת מחצי דקה. אחד הגורמים המרכזיים ליתרון הזה של הקבוצה מאלעד זה סקוטי אופסון, שבמשחקים 3 ו-4 קלה 7.5 וממוצע למשחק עם אחוזים נמוכים. הערב שיפר את כל האספקטים האלה, כולל את עיבודי הכדור כמובן, ואנחנו עדיין במחצית אחת, וזה סימן טוב אם אתם אוהדים את אלעד ואת עודד קטש. קצת פחות טוב אם אתם בצד של רולי בוסני צביקה. אני לא בצד של אף אחד, אני בצד של תשאיר אותו שנצח. סך הכל משחק פלייאוף עם הרבה עצבים, עם הרבה שגיאות, אבל כל בסופו של דבר אובנון והופסון נמצאים במצב יותר טוב, התאפסו. יוטר עשה 12-13 דקות טובות, בסוף קצת נעלם. ראשון היו קצת נאיבים בסוף הרבע השני, אחרת היו גומרים או בהובלה או בקבוצה יותר נמוכה. גם הסל של השלוש נקודות שהם קיבלו על הפאזל היה קצת אכזרי, אבל הכל פתוח. נעדכן אותי האחד והיחיד אורי סביר שאופסון ואובנון אחראים בקליעה ואו במסירה ל-12 מ-15 סלי השדה של אילת במחצית. הם שני השחקנים היחידים שמספקים את הסחורה היום. אתה דיברת קודם על הישראלים שלא תרמו, שאחר כך קצת גיא כהן עשה שלושה, סווי עשה משהו, גם הולמן לא היה בסיוע, פילמן עשה עבודה נהדרת בהגנה ובלחימה, פחות לקבל תמות לב בהתקפה. אז אילת נראית טוב יותר במחצית הראשונה, אבל קולות שאני שומע מראשון לציון בעלייה למחצית השנייה אומרים לי בשתי מילים, זה אפשרי. תשמע, אתה יורד בחמש מינוס וחצי, אז זה אפשרי. אנחנו
שניות לפני תחילת המחצית השנייה, זמן מצוין לקפוץ עליך עידו. טוב, קודם כל עודד קטש מדבר בעיקר על ההגנה נגד הפיק אנד רול הראשון, מקשה עלינו יותר מדי, אנחנו חייבים להיות הרבה יותר אגרסיביים. חוץ מזה, עבודה טובה בהגנה, להמשיך לשלוט בריבון, נעשה עבודה טובה כמו שעשינו בחצי הראשון וננצח. פרט לכך עודד קטש שאוסף את השחקנים שלו לא כרגלו, ממש לפני העלייה לחצי השני מרביץ בהם ציונות. בצד השני מוכזבים בראשון בעיקר ממתח השלשות של אילת ושל אילר יובנון. רוני בוסני לא מרוצה מהאגרסיביות, אומר ההתקפה שלנו לא שופטפת, צריכים הרבה יותר אסיסטים בחצי השני. אוקיי, אז הנה ההתקפה הראשונה במחצית השנייה של ראשון לציון. בן דוד, רייט, חנוכי, יוטר וסולומון פותקים אצל רוני בוסני. הכדור עכשיו הולך לחנוכי דרך הצבע, מוצא את יוטר, שם נקודות ועבירה. כמה שהוא חזק אדריאן יוטר, כל הליגה כבר מכירה. אולמן כאילו עומד לא מוכן, כאילו קופץ לבלקשט מאוחר. כן, גם רך, אם אתה כבר עושה פאול שלא יהיה סל, נכון, אבל לא לעשות פאול לא ספורטיבי, אבל תקפוץ עם כל הגוף, עם שתי ידיים על השחקן. הנה גם קטש מסביר את זה עכשיו לספסל שלו לגמרי. עוד היום ישבתי פה עם העוזר מאמן של אילת, אומר להולמן יש את מוטת הידיים אחד הגדולות שיש לשחקני כדורסל, אבל איפה זה בא לידי ביטוי בבלקשט? האחוזים של יוטר מהשדה ומהקו אותם אחוזים, 57%. זה מחמאה לאחוזים שלו מהשדה, אבל אלבון לאחוזים שלו מהקו. משחק נעצר, הייתה כאן עבירה של סולומון לדעתי בקפיצה על הכדור החוזר. הכדור של אילת. טילמן, אילה יונמן מסתובב ולא מוסרים לו. מה רוצה הוא בנון? זריקה מחצי מרחק, רייט על הריבאונד. יוטר שם מחליק על הפרקט, משתתח, יכולה להיות מסוכן. כן, כבר ביקשו קודם לנקות פה. כן, הגיע דווקא מישהו מראשון לציון ולא מישהו מהחבר המקומיים. זה התקפה של ראשון. כן, אבל אילה יולמן הוא עכשיו המנקה. כן, אמון על מלאכת, על מלאכת הייבוש. איפה הילד הקלאסי שרץ? שכחו אותו בבית. שתיים, הסדרה הזאת לא עושה לך חשק סביקה לטוב משבעה? למה לא, אתה אומר? אני חושב שגם הגמר צריך להיות סדרה, אבל מי אני? אני לא אתווכח איתך אם זה הטוב משלוש, הטוב מחמש או הטוב משבע. אני בעד סדרה. סדרה. יפה. גם אני. איטליה, אבל עכשיו המשחק סיינה, מילאנו, משחק שביעי ברבע הגמר. בנדה, לא מצליח לגלגל את הכדור פנימה, רובסון על הריבאונד. לוקח את רייט לסל, סקוטי אובסון, משאיר לאילה יולמן, מסתובב ומניח. טוב, יפה מאוד. סירה נהדרת של אובסון. גם סיומת טובה של אולמן, ירדנו עליו קודם, עכשיו הייתה סיומת טובה מאוד. בן דוד, הנה חנוכי. יוטר מציק לו חסימת קיר, מקבל חזרה, איזה יופי של פיק אנד רול. שפו לחנוכי, לא פחות מזה של יוטר, שכבר עומד עכשיו על 14 נקודות. אין סל של להפיק ניסים במהלך הזה כמובן. עבירה מוקדמת יותר של ניצן חנוכי. שניים האלה עובדים נהדר, עם החסימה, עם הסיבוב. יוטר מקבל את הכדור בטיימינג הנכון כדי להניח שתיים מהיותר קלות שהיו לו הערב. ניצן חנוכי, עבירה שלישית במהלך הזה, וגם זה משהו שצריך ככה לסמן. רוני בוסני מודע לעניין הזה ועושה חילוף, מוציא דווקא את סולומון ומכניס את לזריק ג'ונס. ובנון לטילמן. ברגע שאופסון בחוץ, אז רייט מתפנה לשמור על טילמן. חנוכי שלוש עבירות וחמישה אסיסטים, ואולמן לתוך הצבע בקלות. משהו קצת לאה בהגנות של שתי הקבוצות בתוך הבקבוק. יצא פורים לראשון בהגנה, קיבלו שני סלים מתחת לסל בקלות מדי. זה לא יפיין אותם בחצי הראשון. חנוכי.
לא זורק, מעדיף את רייט, עושה את התנועה, מוציא לבנדה לשלוש, בחוץ, רייט אבל איזה ידיים ארוכות לרייט. זה כמעט עושה כאן שתי נקודות, אבל ילך לזרוק, וקטש מתוסכל, אני רואה אותו פה לידינו על הספסל, כל ריבאונד התקפה של ראשון, הוא אוכל את הלב. כן, אולמן וטילמן צריכים לסגור יותר טוב לריבאונד, ולקחת את הריבאונד בהגנה, זה לא יעזור. נכון שרייט יש לו כישרון יוצא מן הכלל, ותיקום ותזמון לריבאונד התקפה, אבל צריכים לעשות יותר מאמץ בבוקסאוט. דווקא לאילת יותר, יותר כדורים חוזרים בהתקפה מראשון לציון. לא, אבל רייט הוא ספציפי בעניין הזה, והתחיל כבר במשחק הקודם עם 14 ריבאונד התקפה. אני בטוח שעודד נתן תשומת לב וביקש לתת תשומת לב לעניין הזה. לא, קלה 2-2. זרקת שנייה ורץ לקחת את הריבאונד, לא האמין שהכדור הזה ייכנס. אבל גם רייט לאט לאט צובר נקודות, יש לו כבר 9. הרים את הקרן והלך לפגוח. ממש. הנה אובנון. קבל את יוטר בחילוף, מישהו פנוי, טילמן מסתובב, רייט מאחר בשנייה וזה עולה לו בשתי נקודות. גם יופי של מסירה וגם טילמן מקם את עצמו, עשה תנועה נהדרת עם הגוף, נעל את רייט, עשה סל חכם. חנוכי. עושה את ההטעיה, מוציא זריקה עם הלוח, ניצן חנוכי. איזה טאץ' נהדר. יופי, ניצן חנוכי. הנה אפיק ניסים, עוד לא כל כך נכנס לעניינים הערב. לא. הכדור אצלו. סקוויר פנוי, חנוכי מוצא דווקא את אולמן תחת הסל. הנקודות הללו של אולמן כבר 6 רצופות. באות לו יותר מדי בקלות, ואם אני רוני בוסני, אני מודאג מהעניין הזה. יוטר נתקע יותר מדי בפיק אנרול למעלה. רייט בא לעזור, אבל לא בא לעזור טוב. יוטר נשאר על קו העוקשים בערך בהגנה. הנה. מה? עבירת מגן, עבירה של אפיק ניסים. זה מה שאומר כפיר מועלם, אני לא יודע. אין לא יודע, או כן או לא. אני לא יודע, אוקיי. אני לא שופט. אתה לא שופט, אז אל תדבר עליהם. לא, מה, לא דיברתי עליהם, אני פשוט לא יודע. תגיד, או כן או לא, או טעו או לא טעו. חנוכי, 3 שניות, בנדה פנוי ל3, שם אותה בפנים מהאמצע כמו שהוא אוהב, והפער יורד לו למינוס 2. בנדה 2-2 מה3, עוד אחת קודם הייתה ליד ה3, 12 נקודות, 4-6 מהשדה, גם מהקו דייק פעמיים, עוד משחק נהדר של עמית בן דוד. ראשון כל הזמן נשארת קרובה. הפער עולה ל-5, ל-6, לא יותר, עכשיו עומד על 2, הכדור אצל סקוויר לטילמן. אובנון, מול אזריק ג'ונס. מול יוטר קשה לו, בנדה בא לחטוף. כמעט מצליח. כמעט. עזרה נהדרת, הוא בא מהוויקסייד, מאחורי אובנון, אובנון לא ידע בכלל שהוא בא. הוא תפס בדיוק את הזווית שהוא לא יכול למסור, כמעט חטף לו את הכדור. 7 שניות. אובנון, ל3, סוויש! לרי אובנון! וחנוכי היה עליו, על הידיים, על הפנים, וסל מתוך הידיים של חנוכי. דרק את הכדור לשמיים, וזה צלל לו בתוך הטבעת. הנה יוטר עכשיו, הולך הכי קרוב לסל, מורידים אותו, בעבירה אובנון. כן, אובנון ישר מרים את היד ואומר, כיסחתי. לך תוריד שחקן בממדים הללו לספסל. אתה חייב להרביץ. זה מה שעושה אובנון. אובנון בצד השני, אמרנו, הגיע חם, בכל מה שקשור לחלק ההתקפי. הנה שלשה פשוט יוצאת מן הכלל, הכדור תרם הזה משפשף שם את המנורות. זה יורד פנימה. אדריאן יוטר. שורה הסטטיסטית שלו אומרת 14 נקודות, רק 4-8 ניסיונות. 8 ניסיונות באות מן הקו. אין אנד אאוט. איזה סיבוב. כדור כבר ממש היה בפנים. גלגל לו החוצה. אין דרך חזרה מהמשחק הזה. כל נקודה חשובה וקובעת. יוטר מספק אותה עכשיו מן הקו. 4 הפרש, אלת כדור שלה. הנה סקוויר.
עם ראשון את הקולה, 70% מן הקו ולא 58, את המשוואה. בנדה שם את היד, מצליח לחטוף את הכדור הזה בעזרת יוטר, עכשיו עזר ג'ונס יוצא קדימה, אחד מול שלושה, כבר עשה את זה נהדר בחצי הראשון, ועושה את זה מדהים גם בחצי הזה. יופי של פאסברק, יופי של סלסום, כואבת לו הרגל, תראה מה הוא... אבל הוא זריז ומהיר. רואים על הפנים שלו שיש לו כאבים מהפציעה. טילמן רוצה שלשה, לא ככה. לא הטווח שלו, לא המיליה שלו. אתה יודע מה, הוא היה מייצר זריקות כאלה, באחוזים לא רעים בתחילת העונה, אבל בערך... הוא היה חופשי לחלוטין. בסיבוב השני הוא נעלם. הוא לקח זריקה טובה, הוא היה חופשי לחלוטין. ג'ונס. לא מצליח להעביר את הכדור ליוטר, שופטים רואים כדורגל וזה 14 חדש. קטש נותן לנו יותר דקות לגיא כהן, ויותר דקות זה לא רק בזמן שבו הוא נמצא על המגרש, אלא באיזה חלק של המשחק. הוא מקבל דקות גם ברבע השני, גם בשלישי. חושב אולי שגיא כהן יוכל לפתוח לו בשלושה מבחוץ. נכניס את טופסון לצורך העניין הזה גם. במקום אפיק ניסים. אפיק ניסים באמת... חלש מאוד היום. לא בעניינים היום, בינתיים. אבל הוא יכול גם ברבע הרביעי להתעורר. כמובן. רייט, קצת תקוע. בן דוד. חנוכי סקוורר בעבירה, וזו עבירה חמישית קבוצתית, שתי זריקות, כן? ומאון לאון, אם חנוכי מדייק פעמיים, יש לנו שוויון. פעם ראשונה שחנוכי עומד על קו העונשין הערב, הנתון הבולט הסטטיסטי אצלו, 7 אסיסטים. מגלגל את הראשונה טוב, ניצן חנוכי. יש לה עוד אחת. ראשון לא נשברת. מחטי, אבל רייט על הריבאונד. הנה חנוכי. לא זורק. לא צריך למהר לזרוק, צודק. לעשות התקפה חדשה. חנוכי, דרך הצבע, ויש לו שתי נקודות, והיתרון כתום. ניצן חנוכי, יצא לו 3 נקודות. הגנה לא טובה של אילת, אני לא מבין מה הם רצו לעשות בהגנה הזאת. מה היה הדישה? ג'ונס מפריע לסקוורר, עשה כאן עבירה, שריקה נכונה. הוא היה על סף חטיפת כדור, אבל אז סקוורר חזר והוא עשה עבירה. היה על סף חטיפת כדור. עבירה שלישית לחובתו של ג'ונס, היה ממש לידינו. כן. אכן עבר עבירה וגם הוא יודע את זה. לא, אין ביקוח על זה. הנה אופסון. איפה אופסון ברבע הזה? גם קאטה שואל. סקוורר, נחסם שם על ידי יוטר. מה רצה לעשות סקוורר מול האיש הגדול הזה? קאטה שסמן למזכירות, אני רוצה טיים אאוט עם השריקה הבאה. ג'ונס, אופסון כמעט חוטף לו בשכיבה. את הכדור, את שחקן חופשי. רעש עצום כאן באולם באילת. יוטר, נותן לחנוכי. לא טוב. יוטר עודף את הכדור הזה החוצה, וזה יהיה אילתי. אני לא יודע אם הייתה לחנוכי אולי עוד מסירה, כי בפינה היה שחקן חופשי. הזריקה שלו זה כשהוא פנוי עם הכתפיים וכיוון את הבת, זה לא כך. זמן היה לו. סקוטי אופסון תקוע על 11 נקודות כבר דקות ארוכות, מאבד עכשיו, וחנוכי יחד עם ג'ונס. הכדור פשוט בורח לו, פשוט בורח לו, וגם זה קורה. יכול להיות פה פאסברק שהיה מכניס את אילת פה לבעיה. עוד דקה ירדה לה מהשעון, אנחנו 4-11 לסיום הרבע השלישי. ראשון יכולה להצטער על העיבוד כדור הזה, על העבירה פה של עזר אינג'ון. אילת לא השיגה נקודות כבר 3 דקות. כן, היא לא מוצאת פה איזה הרכב טוב על המגרש להריץ אותה. סקוורר, כדור לאולמן, ספק הנקודות העיקרי של הקבוצה מאילת ברבע הזה, אילי הולמן. 8 מתוך ה-12 שלו באות ב-6 הדקות האחרונות. הכדור אצל ג'ון. ג'ון מחזיק יותר מדי את הכדור. פתאום ראשון עוד פאפאו. עבירה של כהן על רייט, נכון. רייט כמובן הלך לזרוק, החלטה לא רעה מבחינת גיא כהן. עכשיו צריך להוכיח לו אחרת. רייט.
אולמן הוא גבוה, הוא חזק, הוא אוהב ללכת לצד שמאל, יש לו יד ארוכה. גם יוטר קצת התעייף, הוא נותן לו יותר מדי מרחב, הוא נותן לו יותר מדי בקלות לקבל את הכדור מתחת לסל, וכל פעם שאלת מצאו אותו שמה, הוא סיים את זה טוב. מה יהיה עם זריקות העונשין, לא רק של רייט, אלא של ראשון לציון, הקבוצה הזאת עם 12 מ-21, צביקה, 22, ב-55 אחוזים. אם היא לא תנצח את המשחק פה, היא תזכה על הקריאות הולכים האלה. היא תקיף בעיגול את הרובריקה הזאת. הנה, הוא וואף, כלום בשום דבר. איפה שהיא הגיעה לפשוט. הוא עייף. גם. 3-7 מן הקו לג'וליאן רייט. הכדור אצלו בנון? מה, הוא עושה כל העבודה. אופסון, נותן לפינה לגיא כהן. שזה... בשביל זה קטש הכניס אותו למשחק, כי הוא אמור להיות קלעי 3, שומר עליו מספר 4, קילמן לא עשה את זה, וקטש חשב שגיא כהן יכול לעשות את זה, לנצל את ההגנה שנותנת עבירה תחת הסל של כהן על רייט, קטש אומר לא נורא. אבל רק לפני התקפה, רייט נתפס את שניהם. כן. זה אקט דשק מודרני. ותראה את גיא כהן, אנחנו זוכרים אותו עוד מהליגות הנמוכות, שהוא פנוי, זה בדרך כלל אוטומטי. מה שכן, יש לו עבירה שלישית עכשיו. אני לא מבין איך שחקן NBA. מנוסה, NBA. עם העבר מכובד, לא מצליח לשפר מזריקה לזריקה את הטיימינג, את החוזק, את הכיוון, את הזווית. כל הזריקות שלו קצרות, סוף סוף אחת מארבע בשתי ההליכות האחרונות שלו לקו העונשין, וההפרש עומד על 3 פטל אילת. הנה אופסון לוקח את רייט, מעדיף לתת לאולמן, הוא בצדק, ורייט מוריד אותו לרצפה בעבירה. אולמן של הרבע הזה, זה האולמן שקטש ידע לטפח ולסמוך עליו במשך העונה כולה. הקהל מתעקש לקרוא לו אלי אולמן, עשו לו את העברות. כן. מאילי לאלי. גיירו אותו. העיקר שיעלה את הקבוצה לארבע הגדולות. ולשם פחות חשוב. אותו לתנועה הציונית. הכל יהיה בסדר. הדור שלו הראשון זולג לו החוצה. סדרה הזו, אילי אולמן על 60% מן הקו, ואנחנו כל הזמן מדברים לא רק על היתרון בלזרוק זריקות מן הקו, עד כמה זה משמעותי לשחקן גבוה. שהולך הרבה פעמים לזרוק מן הצווח הזה, ואילי שם אחת משתיים. יוטר אומר, יש שם איזה קטם של זהה מתחת לסל, שמישהו יעביר עליו איזה ויש. אז הנה מגיע הילד, אסטרון מחכה. עד עכשיו שיפוט טוב, צריך לומר. כן, אין בעיה עם השיפוט. יש בעיה בקליעות עונשין של ראשון. ממש. 13 מ-25. אלת בצבע חוגגת ברבע הזה, וזה משתלם לה על פי לוח התוצאות 57-53 לזכותה. הנה אדריאן יוטר. הנוכי. תקוע חנוכי, מה יוצא לו מהיד? משהו חלוש וחלש ונחטף. אובנון, כל הקהל על הרגליים, כבר אמרנו? זה אמרנו עוד בדקה הראשונה של המשחק. לא יושבים היום. אולמן, אובנון, שוב אולמן פנוי בצבע. עכשיו יש עוד 4 שניות לזרוק. גיא כהן תקוע, יורה מ3, עקום. טוב, זה כבר לא, הוא לא היה במצב חופשי. לא, זה לא הזריקות שלו. זה לא הזריקה שהוא קבל את הכדור ויש לו בפור של 1.5 מטר. פסק זמן רוני בוסני, 4 הפרש, היה כבר, אבל ככל שהדקות נוקפות, זה מתחיל להיות אולי משמעותי, זה מה שחושב בוסני, והולך לדבר על זה בפסק הזמן. אנחנו עם הודעה קצרה, ואנחנו חוזרים לעוד רבע, עוד 2.25 דקות של משחק. I was shocked. Wow. Hurt.
a single word. That word was F. Success story took a tragic turn. Pablo Escobar would kill anybody to win a soccer game. 30 על 30, ימי חמישי אחרי חדשות הספורט ב-5 פלוס גולד. תשע נקודות מתוך ה-13 של אילאי הולמן באות ברבע הזה, כמעט שכפול אחד של השני, סל אחד של השני, קרוב ללוח, ביד שמאל, טאץ נהדר עם רגש. איפה זה היה במשחק הקודם, זה מה ששואל את עצמו עודד קטש, אבל תן לעסק הזה להימצח מבחינתו והוא יהיה מאושר עד הגג. חמישים ושבע, 53, זו התוצאה לזכות אילת. הכדור הזה כתום, שני הזרים הגבוהים והחזקים מתחת לצד של בוסני יחד עם ג'ונס, אנוכי ובן דוד. מי שחסר כבר דקות ארוכות הוא לא משמעותי הערב, והוא אור סולומון, לא נכנס טוב לעניינים, והוא הרבה דקות על הספסל. בן דוד, הוא משחק לו מעט בתוך הצבע, עושה את ההטעיה, מתרומם, אומר גילי כהן, צעדים של עמית. סקוורר אופסון מול רייט, שוב אופסון הולך פנימה, יופי של כדור לטילמן, אין לו נקודות, רייט קוטף את הכדור הזה מהשמיים. עזר עם ג'ונס, יוטר, ג'ונס, רייט מול כהן, לך נוחי, תקוע, יוטר, יש לו זמן על שעון ה-24, לא צריך להשתולל, יוטר מגיע מילימטר מהלוח, סתם נקודות, וילך אל הקו, אדריאן יוטר, ענק לאורך כל הסדרה, וענק גם היום. טילמן לבד מול יוטר, יוטר הולך ימינה, הולך שמאלה, הוא לא מקבל עזרה, אף אחד מהשחקנים של אילת, זה הרכב נמוך, ברגע שיוטר סובב לצד השני, צריכה לבוא לו עזרה. טילמן לא יכול לסגור אותו בשני צדדים. גם אין לו יתרון לא בעלה. להפך. הנה, אבל פאולים. מה זה פאולים? הקליות עונשין רוצחות את ראשון. ההחטאות עונשין. יוטר לבד, 5 מ-11 ניסיונות. זה 45%, ככה אי אפשר ללכת לשום מקום. לא, אבל יוטר נותן פה משחק גדול. הקליות עונשין האלה מורידות עוד יותר את הזה שלו. טילמן, מסתבך, היה ספק צעדים, מסכים איתך, והנה העבירה של יוטר, אומר, זה לא אני. הכדור פגע פשוט בלוח. בסופו של דבר, אבל הוא מסכים בהכנעה. טוב, זה עבירה שנייה רק ליוטר. כן? מי שבחזקת נוכח נפקד ברבע הזה מבחינת אילת זהו סקוטי אופסון, תקוע ל-11 נקודות שלו מהמחצית, וכמעט ולא ירד לנוח ברבע הזה. לא זורק פשוט, עזוב לא קולע, לא זורק. לטילמן יש 6 נקודות במשחק הזה עם 4 ריבאונדים. גם בימים הטובים שלו הייתה בעיה ברבע השישי תמיד. אבל אנחנו רוצים ממנו יותר גם ברבע השלישי. נראה מה הוא מספק ברבע האחרון, זה יתחיל בעוד 1:10, שגם באילת, אתה יודע. גם באילת העונשין. 8 מ-12 זה 67%, גם לא מי יודע מה, הם פשוט לא מגיעים כל כך הרבה לקו. ג'ונס. בן דוד לג'ונס. פיטר רולי ביוטר. 7 לזרוק בהתקפה הזו. בן דוד ל-3, בחוץ. היה קרוב. סקוור. מה רוצה סקוורר? כדור טוב לטילמן ויוטר מקריב את השלישית. היה יופי של מסירה של סקוורר, ביצוע פיק אנד רול, ראשון עייפים. יוטר ורייט בקושי מזיזים את הרגליים. מצד שני, יש להם 10 דקות וקצת, ואז העונה שלהם יכולה להיגמר. בסדר, אבל עדיין זה לא נותן להם את החמצן ואת האוויר שהם צריכים. רייט לא נח הערב, יוטר נח חצי דקה, זה כאילו שהוא לא נח, נכון?
אבל זה מה שיש לרוני. איך אומרים בפלייאוף שמעבר לים? Win or go home. זה מה יש. איזה זה כבר עוד פעם 5-0. מישהו צריך סל בהתקפה הזו. כן, ויהיה עוד כדור אחד של אלק ברבע הזה. בן דוד. יותר. ג'ונס. שבע על השעון. ארבע על השעון. שתיים על השעון. בן דוד נחסם שם, אבל שופטים אומרים בעבירה של אילי הולמן. אולי בן דוד יקלם שיג יותר טוב לראשון. גלגל את הראשונה פנימה. עמית בן דוד עם 13 נקודות. וסוף סוף, מישהו שקולע באחוזים טובים מן הקו. עוד אחת לעמית, מדייק גם בזו. 4-4. לשחקן מראשון לציון בערב שכזה, מי היה מאמין? הנה רייס לנוח את ה-11 שניות האלה. כן, גם יוטר. לדיל כהן לתת ליוטר לנוח. רוני צריך אבל לא לקבל, לא סל, ולנסות לא לעשות עבירה, למרות שיהיה קשה פה. יש לאילת 11.5 שניות, אני מרכב טוב על המגרש, עודד יחזיר את אפיק ניסים, אופסון פה. אתה יודע מה הנתון הבולט של אפיק ניסים הערב? מה? הנתון הבולט של אפיק ניסים הערב. אפס נקודות, אולי הוא מתקן את זה עכשיו, זה עורק בזמן, יש לו שתיים, יש עוד שלוש שניות ברבע הזה, בן דוד משלושת רבעי מגרש, קצר. רוב הדקות של הרבע הזה, ההפרש נע לו סביב החמש, וכך הוא גם מתקבע בדיוק כמו בסיום הרבע השני, גם בסיום הרבע השלישי. 10 דקות מפרידות בין עודד קטש לבין הפעלה לחצי מר הפלייאוף. הולך להיות לנו רבע חם חם לאחר מקבץ הודעות, שובו אלינו. ווינר, המציע הימורים על רגעי ההכרעות בליגות האירופיות. כשמניפים גביע, מניפים צחובוי. צחובוי, גביעים, מדליות ומוצרי פרסום. לא משנה אם אתה צהוב, ירוק או אדום, תחטוף קבנוס. זוגלובק מציגה קבנוס במגוון טעמים. שבולת סוני, המיני משפחתית החדשה לחמתה בישראל. בהיסטוריה ונבחרת הג'וניור הישראלי במסע אל עבר המדליה. אליפות אירופה בהתעמלות אומנותית, 31 במאי עד 2 ביוני. שידורים ישירים בערוץ הספורט. שלושה רבעים מאחורינו, צביקה, מה ראשון לציון צריכה לעשות כדי מעבר לדייק באחוזים קצת יותר נורמליים מקו העונשין, בשביל להביא את המשחק הזה באמת לסל לפה, סל לשם, ואולי לחולל כאן הצעה? תראה, ראשון קודם כל צריכה קצת להגביר את קצב המשחק שלה. היא צריכה באיזשהו סלאב שהיא לוקחת את הריבאונד ולנסות ללכת לפאסט ברייק או שתיים. ברור באופן טבעי שהיא חייבת לספר את פליאות העונשין שלה, אבל ברבע הזה היה לה רכות בהגנה, בצבע. הולמן עשה יותר מדי נקודות. אני מבין את העייפות של יוטר, אני מבין את העייפות של רייט, אבל זה מה יש. אוקיי, המאני טיים מתחיל. הרבע האחרון בהחלט של העונה הזו לאחת מן הקבוצות. האם זאת תהיה ראשון לציון, האם זאת תהיה פתאל אלת? בוא ניתן לנערים לדבר, או בנון. מה עושה? מה שרת, עבירת? עבירת תוקף של לרי אובנון. עבירה שלישית. לא ראיתי. ראשון לציון. עם לזריק ג'ונס עכשיו. רייט.
נותן את הכדור הזה החוצה, ג'ונס פנוי לשלשה, על הראש של בנון, הוא מריד, של יוטר, הוא מריד כדור, היה צריך לזרוק את זה מחוץ לקשת, במקום זה בנדה מוציא זריקה נוראית, וג'ונס יודע שהוא עשה טעות. גזר ג'ונס היה צריך לזרוק, היה חושב לגמרי, למרות שהוא נתן כדור מצוין ליוטר, רק יוטר היה עם הגב אליו, הוא צריך לראות את זה. כמעט היה נגיחה וסל. ניסים. כדור לאולמן, לא מצליח לייצר זריקה, נוחת לא טוב על הרגל, גם לזאריק ג'ונס מחזיק את הברך, אבל הקרסול של אולמן נראה לי הסתובב לו. כן, אבל הרופא או הביוטרפיסט לא ניגש אליו, ברגע שהוא ניגש אליו, מישהו אחר יצטרך לזרוק לסל עונשין, יכול להיות שקטש, אני לא יודע, הוא יודע מי קלעי העונשין הכי טוב בקבוצה שלו, אבל הוא הלך על טילמן. כן, טילמן ייכנס כנראה לזרוק. אולמן, לפי המצב, לא בטוח שיוכל לשחק, אני לא יודע. 1 לא טוב על הרגל. כן. עומד אבל על הרגליים ואומר לקטש, עזוב אותך. לא יכול. אנגוד, הנה, אומר לו כהן, עזוב אותך. לא יכול. החוקה לא מאפשרת. החוקה לא מאפשרת. ברגע ששחקן באו לטפל בו במגרש, חובה להחליף. אין שיקול דעת לשחק. אז העבירה היא רביעית לחובתו של לזאריק ג'ונס. ניר כהן מסביר לכל המעוניין. גיל כהן כמובן. שגם אין כאן זריקות בכלל. אבל חילוף חייב להתבצע, ואולמן וטילמן על המגרש. אובזון דרך בחוץ. אכן דרך? אין מה לעשות. גילי כהן היה רבע מטר ממנו. גם ברבע הזה, כמו בכל אחד משלושת הרבעים שקדמו לו, בדקה שתיים הראשונות, אין נקודות. בנדה, ליוטר, לרייט, איזה יופי של שיתוף פעולה בין הגבוהים. יופי של מסירה, דאבל פאס בין שני גבוהים. ראשון לא נשברים. מה עכשיו? עבירה של חנוכי, וגילי כהן אומר לו, עוד אחת כזאת, אתה בחוץ. לא, הוא מגזיק גילי. אתה מורחק, עבירה רביעית. הוא מגזיק, למה הוא צריך להיות מורחק? הוא עשה עבירה, שיש לו עבירה. או, יש ביניהם דין ודברים, מתחילת המשחק. מי אמר שהוא צודק? לא, לא אמרתי. עשה עבירה, תשמע. לא, הייתה איזה עבירה, נשבור ראש הרגל. ינגר, ניסים. שחקן שכבר משקיע בהגנה, אז משגים אותו. בלתי ספורטיבית אומר עכשיו פיר מואלם של חנוכי, והוא כועס, ניסן חנוכי. אומר לו בוסני, על מה ולמה? וואו, היה קשה לראות מהזווית שלנו מעמדת השידור. הייתה כאן התקלות בין חנוכי לבין אובנון. וחנוכי עבירה חמישית. כן, הוא מסיים את המשחק. גם הקהל לא אוהב כאן את העניין הזה, זה זמבורה עפה כאן לפרקט. אבל זה פלייאוף, וזה עצבים גבוהים, וזה כל סל וכל מהלך שקובע כאן עונה שלמה. כן, אבל חנוכי יותר מדי חשוב בשביל ראשון. בוודאי. כדי שתאבד אותו 8 דקות 44 שניות לסוף בגלל 5 עבירות, זה בקה קשה לראשון. אני גם לא ראיתי מה היה, אין לי הילוך חוזר, אני לא באזווית שיכול לראות. יהיו שתי זריקות וכדור מהצד, צביקה, וזה יכול להיות קריטי עבור ראשון לציון, למרות שהחבר טילמן לא מעניש מספיק. אין פה אחוזי קליעה גבוהים מדהימים מהעונשין היום. פלייאוף אמרת, הנה גם את השני הוא החתיק. אתה היית עדין. אחוזים מהעונשין, איך אתה אוהב להגיד? קטסטרופה. בושה חרפה וקליעה. גם וגם וגם וגם. מה שנקרא, מה שהרס לנו את הבריאות. זה עדיין הורס לנו. אפיק ניסים. עם הכדור הזה לא מצליח לשחרר זריקה. הרבה זמן השעון ה-24, הכדור הולך לאולמן, בין שניים, מסתובב ומניע. עוד סל אופייני של האיש הגדול, חזר מהספסל כאילו לא היה סיבוב קרסול מעולם. יוטר, הכדור נחטף לו,
שלושה על אחד עכשיו, אופסון, או בנון, אופסון, בום, לא, בחוץ. מה אומר אסתרון? תפיסה בטבעת, וזה כדור כתום. וואה, מצב של 100% צהל, תראה את זה, רק להניח, איי איי איי. על הספסל של אלעד אומרים, יכול היה להיות. יכול לגמור את המשחק. בדיוק. לא לגמור, אבל לפתוח יתרון שראשון יהיה לקשה לחזור ממנו. שוב, אותו חמש הפרש. 3-1, כן? לקחו את הריבאו. ואיך תהיו את הלאם. יוטר, לא מצליח להעביר את הכדור הזה, אבל סולומון משתלט עליו. ג'ונס. לשלוש לזאריק ג'ונס, אין לו את זה, יוטר לא מצליח לקחת את הריבאונד, אולמן דווקא כן, והנה יפיק ניסים יוצא קדימה. איפה עדיין יפיק יוצא החוצה לארגן חדש בתוך הצבע, יפיק ניסים מקפיק קצת יותר מדי, רואה את שונה 24 כתוב על החמש, כדור טוב לאולמן, יש נקודות, והולך על הצהלי לאולמן, אפיק ניסים, שחשבנו שמחרב כאן את ההתקפה, יוצא גדול. כן, אבל זה פה שגיעה, כאן אפיק של סולומון, הוא הגיע מאוחר לעזרה מהוויקסייד, הוא בא רך ואיתי, וגם עשה עבירה. איזו מחצית שנייה לאילי הולמן. 17 נקודות בסך הכל עם 13 במחצית הזו, 8 מ-12 מהשדה, 7 ריבאונדים, 2 אסיסטים. מה רע? כן. במשחק כזה חשוב, האיש הגיע ובגדול. סוף סוף אילת יוצאת מהחמש הפרש המעצבן הזה מבחינתם, עכשיו זה כבר עומד על 8. ראשון שאיבדה את חנוכי, לא יכולה להתגבר על זה. יש לה 2-3 דקות עכשיו, קריטיות. לא יכולה להתגבר על זה, אין לה מי שיצרוך אותה על העניין הזה. יוטר. איפה. בן דוד, לא מצליח להעביר ליוטר. רייט משתלט על הריבאונד, ושם את הכדור הזה טוב. גם מזל צריך. נכון. ניסים, על בן דוד, עובר על הבייסליין. ראשון צריכה לעשות את הצירה. אופסון. ליאנגר חופשי לשלשה, תרשום תרשום, 9 הפרש, אלעד. אלעד הגדילה קצת ההפרש, היה לה 5 הפרש, מסתובבת עכשיו על 7-9, הזמן עובד לטובתה. איזה כדור נהדר מוריד עכשיו יוטר לסולומון. כן, גם סיומת טובה של סולומון. כן. זה הרבה זמן. חייב להרים את הכפפה בהיעדרו של חנוכי סולומון, שלא פתח את המשחק הזה כמו שצריך. הוא כבר 2-8 מהשדה. יאנגר שהוא כל כך פנוי, גם הוא יודע לשים את השלשה הזאת בפנים. הנה ניסים, אולמן בתוך הצבע, אובנו נכנס לרחבה, נותן לו, אולמן תקוע, מוציא החוצה, שוב יאנגר, לשלוש בזמן, שם אותה טרמי, יאנגר! והנה החיוך הזה נמתח לו על כל הפנים. שש נקודות גדולות. 10 הפרש לתחולים מאלת, שמריחים כבר את חיפה איכשהו. סולומון. כדור נוראי. כל הקהל כאן בשיגאון. עוד אחת ליאנגר מהפינה, וזאת החותמת אולי הסופית. בק טו בק טו בק מחוץ לקשת של טוני יאנגר, והוא בטירוף. מה, דיברנו על הופסון, דיברנו על הפיקניסים, דיברנו על כולם. אף אחד לא חשב שהמכה תבוא מיאנגר. שלוש שלשות. שלוש משלוש לשלוש. משלוש עמדות שונות במגרש. מושלם מכל הטווחים, הערב עם 11 נקודות, שני כדורים חוזרים, טוני יאנגר הוא האקס פקטור. הוא הכריע את המשחק, למרות שלא נגמר, אבל אני לא רואה מישהו יוכלו לכסות על ההפרש הזה. מנסים להכניס את המיקרופון שלנו לפסק הקדמן של ראשון לציון, אבל לא מוצאים להידוגו להכניס את המיקרופון. עכשיו
מה היה לנו בדקות האחרונות? טוני אנגר עושה בדקה וחצי מה שסקוטי אופטון עשה בכל המשחק עד עכשיו, לשניהם 11 נקודות, לריו בנום עם 15, אבל מעל כולם אילי אולמן עם 18, בצד השני יוטר עם 17 ו10 כדורים חוזרים, הגיע לדאבל דאבל ג'לו, בנדה עם 14, גם רייט עם 14. טוב, מאז חנוכי יצא ו-14-4 לאילת. שלוש עשרה, פרש, טריקה, 5:45, בדרך כלל אנחנו אומרים יש עוד הרבה זמן לשחק, אבל זה מתחיל להיות עמוק מדי. המומנטום עולה אלעד, ראשון בקצב המשחק שלה, לא יכול, יהיה לה קשה מאוד, היא צריכה לעשות פה משהו כמו 15-0, כדי לחזור למשחק, כמעט בלתי אפשרי. עידו, אנחנו איתך. טירוף על הספסל של רוני בוסני, בעיקר ג'וליאן רייט ואדריאן ניוטר זוהמים, צורכים השאר השחקנים שלהם בקבוצה, גם רוני בוסני בעיקר, הם מוציא תסכול החוצה, צועק על אור סולומון, על עמית בן דוד, על רייט, על כולם בעצם, תורידו שחקנים לרצפה, לא יכול להיות שאתם נותנים לך שלושות כל כך חופשיות. דרסן היה נגרש לראשון לציון, בן דוד לרייט, קצת מסתבך רייט, זורק זריקה מטורפת בחוץ, יוטר על הריבאונד, יוטר מקפיץ ארבעה כחולים ונחסם על ידי אובנון, השופטים אומרים בעבירה. ברי אובנון עבירה רביעית. אילה צריכה לדאוג בריבאונד בהגנה שלה עם הכל. שמע, בשלשה השלישית של ינגר האדמה רעדה פה בצדק. אגב, הקהל הרגיש שהוא נותן להם את הפור שהם צריכים. בן אני יורד, סקוורר חוזר. כמה עבירות בשלו בנון? 4 עבירות. אכן. אדריאן יוטר על קאבאונצ'ין. 5 מ-11 ניסיונות. זה מה שיש ליוטר הערב. מתייצב לו שוב על 50%. וכאמרת צביקה, אם וכאשר הכתומים יפסידו, הם יסתכלו על העמודה של הזריקות מן הקו, ויראו שם 50%, 55%. מעט מדי. זה לא רק 55%, זה מ-29 זריקות. זה כן. אם היו על 75% הם במשחק. טוב, אבל היציאה הזאת של חנוכי הייתה קריטית. אכזרית מדי, קריטית, מוקדמת מדי. חנוכי הוא מרכיב חשוב מאוד בראשון, גם כשהוא לא קולע. וראית שהייתה גם ירידה בהגנה של ראשון ברגע שחנוכי יצא. אפיק ניסים, עבירה של יוטר, עבירה רביעית. הפועל אלת, הפועל פטל אלת ועודד קטש מתקרבים להישג יוצא מן הכלל, השתלבות בין ארבע הגדולות של הליגה. האמת שם היא הייתה לאורך רוב השלבים של העונה הזו, וזה יפה למועדון שקם לתחייה מהעבר של הכדורסל הישראלי, מתקמבק לו לליגה הבחירה ועושה דקה אחר דקה במשחק הזה הצעדים נכונים בכיוון הנכון, אבל זה עוד לא גמור. טאוסן לשלוש, בחוץ. אילי אולמן כותף עוד ריבאונד. תראה, ראינו כבר בכדורסל הכל, נכון, אבל השליטה של אילת פה ברבע הזה היא מוחלטת. 13 פרש כדור שלה, הנה אפיק ניסים גם מושכת את הזמן, יש לה עכשיו זמן, הנה אולמן על הבאזר, אילי אולמן נועץ עוד מסמר. נגמר הסיפור. 20 נקודות לאילי אולמן במחצית שנייה לפנתיאון. בן דוד, ראשון צריכה לעשות דברים מהר, אולי שלשות, אולי ריצות. צריכה נקודות. הנה יוטר שם 2. קטה שומר לניסים, לא בוער. נכון, בזמן, התקפות ארוכות, השעון מדבר, השעון לטובת אילת. ינגר, ניסים. 9-8, יש עוד הרבה זמן. עובר בצבע ניסים, הוציא לסקוורר, פנוי לשלשה, יחזקאל סקוורר, סוגר עניין. 16 הפרש כחול.
ינגר עושה עבירה עכשיו. עבירה שלישית בסך הכל ברבע הזה קבוצתית. והנה אילי אולמן יורד לספסל, מקבל כאן תשואות מיציע שלם ומספסל מתלהב ובצדק. סקוורר מול בנדה, סאפשטיין. טוב, ריצ'רד כבר לא עומדת על הרגליים. לא, העסק הזה גמור. אתה יודע, חנוכי זה היה שלב א', שלוש שלשות של ינגר בדקה, למעשה הוציאו את כל האוויר מהמפרצים הכתומים. אבל חנוכי זה היה מסמר. ג'ונס, גם זה לא נכנס. רייט, גם זה לא נכנס. עד שולחים אותו לקו. כן, למה לא? צביקה, בוא נתחיל ככה, לא רק לסכם את המשחק הזה, בוא נסכם עונה של מכבי ראשון לציון, שהייתה קצת מוזרה, חילופי מאמנים, בשלב די מוקדם של העונה הזו, שני זרים יוצאים מן הכלל מתחת לסלים, ישראלים שמתקדמים, סך הכל עונה לא רע. כן, אבל לקראת הפלייאוף הם זר אחד הם חתכו, ולזאריק ג'ונס היה כל הזמן פצוע, וזה גם התרומה שלו הייתה לא טובה בפלייאוף. הם הגיעו למקסימום שהם יכלו, הגיעו למשחק חמישי. יכול להיות שאחרי שהם הפתיעו במשחק הראשון בראשון, זה הייתה קצת פשלה להפסיד את המשחק בבית. גם במשחק הקודם פה באילת, היא הייתה קרובה, אבל הפסיד השלוש לפני, אסור היה לה להפסיד את הבית. והיום פה לבוא לנצח את אילת היום עם חמישה שחקנים, שישה שחקנים, שלא עומדים על הרגליים. עם רייט ויוטר ששחטו מעצמם מעל המקסימום, עם העבירה החמישית הזאת של חנוכי כל כך מוקדם ויותר מדי. תן לך נתון בולט, הזכרנו את רייט ויוטר, אז שני החבר'ה האלה מדייקים 11 פעמים מקו העונשין מתוך 24 ניסיונות. שניים הללו משאירים 13 נקודות, 14 נקודות מקו העונשין על פרש, שלא תגיד שסולומון עוזר לסטטיסטיקה הזו. אחוזים מהקו בפלייאוף לסולומון. תשמע, אור סולומון קיבל קודם מאפי בירנבוים ועכשיו מרוני בוסני הרבה מאוד דקות. אני מקווה ומעריך שבשנה הבאה ובעוד שנה הדקות האלה יבואו לידי ביטוי, הוא יתחיל לשחק כי הוא אחד הכישרונות הגדולים שיש לנו. הוא התחיל פה את הפלייאוף מצוין עם משחק ראשון מדהים, אבל במשחקים אחרים וגם היום כשהיו צריכים אותו הוא יצטרך לספק יותר נקודות. שלוש דקות בדיוק, זה מה שנשאר לעונה של מכבי ראשון לציון. זה 18 הפרש, זה רבע האחרון, חד צדדי של 23-10 לזכות הקבוצה של עודד קטש, שכבר התחיל להרוז מזוודות לקראת המשחק הראשון בסדרה מול חיפה ברוממה, כבר ביום ראשון. אנחנו נהיה שם, כמובן. שידור חי, ישיר ומלא. תכניסים, 6 לזרוק, 4 לזרוק, 2 לזרוק, רובסון זורק, רובסון קולע, והחגיגה בעיצומה. שלשה נכנסת גם לדאוסן. בסך הכל יכול לרשום העונה התקדמות מבחינתו. לזאריק ג'ונס חוטף, גם לא מצליח לשים את הלאפ הזה בתוך הטבעה. שתי דקות לסיום, 18 הפרש, חגיגה הערב באילת. איך שלא תסתיים העונה הזאת, ההישג הוא יפה, הוא מכובד, הוא ראוי, והוא בסטייל, צביקה. פאול. ג'וליאן רייט, צביקה, פתח את העונה הזאת בסערה, עד לפני תקופה לא ארוכה, נחשב לאחד הזרים היותר טובים ויותר בולטים בליגה שלנו.
איכשהו קצת נחלש בחלק השני של העונה. הוא נותן הרגליים בסדרה הזאת, הוא נותן 40 דקות כמעט בכל משחק. שומר על אופסון, אבל אין כל ספק שהוא שחקן טוב. יש קצת בעיה עם הקביעות הראשיים שלו. קצת הרבה. עכשיו באים, רייט. עכשיו באים. בנדה לוקח לניסים. יוטר ללא ספק בעונה יוצאת מן הכלל. והיה עכשיו רייט. סייט הסל. יוטר. עונה פשוט נהדר אצל האיש הגדול. לא ספק, נמשיך, זה רק יהיה תלוי בהחלטה שלו, לראות אותו, נמשיך ומכחב האולמות שלנו. פיק ניסים! כולם משתתפים בחגיגה, ואני מזכיר לך שחקני ספסל כמו גיא כהן, שלא נספר במהלך הפלייאוף הזה, כמו טוני אנגר ששיחק מעט מאות דקות, אבי בן שימול עלה מהספסל לכמה דקות, וגם זה תרם לניצחון הגדול של אלת הערב. יוטר עם עוד 2, הוא יסיים עוד משחק נהדר של 25 נקודות ו-12 כדורים חוזרים. מאוד דומה לתפוקה שהוא השיג במשחק מספר 4, אבל איפה שאר הקבוצה? ועכשיו יש כבר חילופים בשתי הקבוצות לשחקנים, להרגיש את הפלייאוף, להרגיש משחק מספר 5, בטח ובטח לצעירים של רוני בוסני. כן, בסך הכל משחק פלייאוף טיפוסי. אילת חשבה וידעה שבשלב מסוים לראשון יגמרו הכוחות, לראשון יגמרו הרגליים, לראשון יגמרו השחקנים, ופה היא הייתה עם רוטציה יותר ארוכה, עוד קטש כיוון את הדברים האלה, וברבע הרביעי גם ראשון הייתה הרבה יותר עייפה, גם אילת השלשות של ינגר, השלשות של אפיד, המשחק יותר טוב פנימה של הולמן, וכל בחצי השני, ניצחון מוצדק לאילת, גם אילת יותר טובה. וצריך לומר, הייתה יותר טובה מראשון לאורך כל השנה, יותר יציבה לאורך כל השנה, דורגה לפני ראשון לציון בטבלה לפני שהסדרה הזו התחילה. כמו שאמרנו, מביאה את הסדרה הזאת למשחק חמישי ומכריע אצלה בבית, והתוצאה בהתאם, ניצחון ענק לקבוצה של עודד קטש מאילת. חיבוקים, מחיאות כפיים, תשואות, שמחה גדולה, גם עודד קטש שלא מרבה לחייך, משחרר עכשיו איזה חצי חיוך. הקבוצה שלו בחצי הגמר מול מכבי חיפה, לאחר ניצחון 91-80, עודד קטש והפועל פתאל אילת עושים את זה, ובגדול. כן, זה היה צפוי לפני הסדרה, הייתה סדרה יותר צפופה וצמודה למה שחשבנו, אבל קיבלנו את זה, והיה כדורסל נהדר, כדורסל פליאו, אולי לא כל כך טכני. אלא בסופו של דבר, היה מגיע לה לנצח, בטח לפי הרבע השלישי והרביעי פה, בעדיפות שלה, בספסל היותר ארוך שלה, במספר שחקנים שמשכו פה את העניין. בצדק יצבו. והולכת להיות לנו אחלה סדרה בין אילת לחיפה. צביקה, מילה על הסדרה הזו שתתחיל לה כבר ביום ראשון. בפוטנציה הולכת לחמישה משחקים. תראה, יש כאן איזושהי בעיה שלא יודע איך לאכול אותה. בחיפה יש יתרון בטיעות, זה חשוב. מצד שני, חיפה נחה הרבה מאוד זמן, ואנחנו יודעים מפלי אופים כאלה שקבוצה ששיחקה נמצאת בכושר יותר טוב, וקבוצה שלא שיחקה לוקח לה כמה דקות להתחיל. אבל מצד שני, אילה קצת עייפה, היא נגררה למשחק חמישי שבו היא השקיעה הרבה. אני לא יודע מה עכשיו יהיה עם הרגל של הולמן עכשיו תוך כדי משחק שזה חם, הוא לא ירגיש, מחר הבוקר הוא ירגיש אותה. אין להם הרבה זמן לנוח, אין להם הרבה זמן להתכונן. כבר במוצאי שבת הם צריכים לצאת לכיוון חיפה. בוא נראה, אני רוצה 5 משחקים. גם אתה רוצה. כן, קיבלנו תיאבון מסדרה יוצאת מן הכלל כאן בין שני מועדונים גדולים ושתי קבוצות טובות מאוד. הרבה מאוד חברים השתתפו במלאכת הנקודות הללו שתרמו בסופו של דבר ל-91 מול 80 עבור הפועל פתאל אילת.
אנחנו מנסים להתארגן כאן לרעיונות, קשה מאוד להביא את החבורה המנצחת לעמדה שלנו. בכל זאת קהל שלם רוצה לגוע בשחקנים, לעודד, להגיד להם שחתם ולהגיד להם עוד לא נגמר, התחלנו משהו, אפשר לתת עוד יותר גדולים מהעונה הזו. אנחנו נחיה ונראה, העסק הזה יתחיל ביום ראשון מול מכבי חיפה ברוממה.